טוב, כבוד העובדיי, מי שאתם בוגרת, ברוכים באים להרצאה שלי, נאצים נגד חייזרים, אידיאולוגיה קיצון במדע בדיוני. לפני שאנחנו מתחילים, אני חושב שההרצאה הזו היא עוסקת בכאן במיוחד מאוד קיצוני, אני חושב שאני מראש מתחילים בכמה דברות. הנושא המרכזי של ההרצאה הזו היא אלימות נגד נשים. חוץ מזה, אנחנו הולכים לדבר על אלימות נגד מיעוטים, אלימות נגד נשים, אנחנו נדבר על טרור, אנחנו כמובן הולכים גם לדבר על הרצאה השלישית. ועוד מובן, חלק מהנושאים האלה קשים לאנשים להקשבה, קשים להם להשתתף בהרצאה, נושאים כאלה, אני מבין את זה לגמרי רגיטימי. נוסף לזה, עוד דגש מאוד מאוד חשוב לדבר עליו, זה שאנחנו לא מצדיקים אף אחת מהאידיאולוגיות שאנחנו נדבר עליהן היום. למעשה זה בדיוק ההפך, אנחנו מנסים להבין אותן, כי יש לבין איפה מופיעות לנו, גם כשאנחנו לא בדיוק מתכוונים לזה. חשוב להבין, חשוב ללמוד, בדיוק כדי שנוכל לזהות. וזו בסופו של דבר המטרה של ההרצאה היום. המטרה היא לקחת בדיוק את האידיאולוגיות הקיצוניות שבדרך כלל יכולים לקחת את האדם, לקחת אותנו בלי שנחשוב עליהם יותר מדי, ולראות איפה הן כן מצליחות, במכוון או שלא במכוון, להיכנס לכמה מהיצירות שלהם, במיוחד לדעתי, כי אני משמיכה לזה יותר, שאנחנו אוהבים להקשיב להם, להאזין להם, לשחק אותם, לצפות בהם. איפה זה לפעמים תוכנית בלי שאנחנו מוכנים, ולפעמים בלי שהיוצר עצמו יכוון. טוב, עד פה, אז ארות לפני שאנחנו מתחילים. קצת עליי, שמי שקד בוגל, אני בוגר בתואר ראשון ושני באוניברסיטה העברית, וגם לימדתי פילוסופיה, ובחיי היום-יום אני גם עוסק באופן מקצועי בלימוד וחקר מחקר של אידיאולוגיות קיצון, במיוחד של הימין. זו בעצם ההרצאה. ההרצאה שלנו הולכת להיות... ההרצאה שלנו בעצם הולכת לעבור בצורה נורא מאוד מסודרת, בגדול לפי התחלות אידיאולוגית, אנחנו מתחילים מגברים בחלל, ימין קיצוני, ושאנחנו עוברים למורשת של גגארי, שזה שמאל קיצוני ברחבי הגלקסיה, בסופו של אחר כך אנחנו ממשיכים הלאה לשגעון וטרור, והצדקות לאלימות, אבל בסוף אנחנו באים לדבר באמת על הנושא שאולי הכי קרוב לנו והכי נראה לי מורכב פה, בעצם איפה מופיע הרייך השלישי בתוך, חלק מדע בדיוק בפנדומים, בכלל זה מופיע בתוך פנדומים של היום יום, לא בתוך היצירות עצמנו. בואו נתחיל, אנחנו עכשיו ישר אנחנו נדבר על גברים בחלל ימי תחת לפני זה, מהי בעצם אידיאולוגיה קיצונית? אחד הדעות שלנו לדבר על אידיאולוגיות קיצוניות זה שאין לזה בעצם הגדרה מסודרת למדעי המדינה. יש כל מיני הגדרות, ההגדרה שאני חושב שאני כרגע הכי נוח לרוץ אותה ושאני הכי מסכים איתה, היא כל אידיאולוגיה הרואה באלימות מרכיב רצוי בתהליך הפוליטי או מרכיב רצוי לשינוי חברתי. אידיאולוגיות שאומרות אין דיון, אין כאן קבלה של שונה, אין כאן הסכמה עם הצד השני, הדרך היחידה להשיג את מה שאנחנו רוצים, או לפעמים הדרך הכי טובה להשיג את מה שאנחנו רוצים, היא להתחיל לרוץ את מגלות. כפי שנאמר בסדרה ארקיין, the base violence necessary to change. זה הבסיס לכל האידיאולוגיה שאנחנו נדבר עליהם היום, וזו ההגדרה שאנחנו רוצים איתה. היום, בואו נתחיל בעצם מסיית האידיאולוגיה הראשון שלנו. ודרך אגב, בטוח שלחלקם יהיו שאלות במהלך הדיון הזה, אז אני מבקש לשמור את הנושא. דברים בכלל ימין קיצוני ומדע בדיוני. בימין קיצוני יש היסטוריה די ארוכה בתוך ספרות באופן כללי, בתוך ספרות של המאה ה-20. הניצנים הראשונים לאידיאולוגיה ימין קיצונית במדע המדינה בטח. במדע בדיוני מתחילות להופיע בשנות ה-30 עם העלייה של שינוי בנאציזם באירופה, ומתחילות להופיע בארצות הברית, במיוחד בפולפ פיקשן. בואו קצת נתחיל לדבר על מה זה בעצם ימין קיצוני. עכשיו, אידיאולוגיה ימנית באופן כללי זו אידיאולוגיה שרואה בערכים הקיימים בחברה, בסדר החברתי שלה, כדבר טוב. אנחנו מאמינים שהמוסדות החברתיים וההיררכיה החברתית הקיימת היא ראויה, היא צודקת, היא מובילה אנשים לקבל החלטות יותר טובות, היא מובילה אנשים לחיים יותר טובים. אם צריך שינויים, אז השינויים האלה שינויים מינורית ולא שינויים של השיטה. עד כאן אידיאולוגיה ימנית סטנדרטית, דמוקרטית. זה מתחיל לעבור למקומות יותר קיצוניים שאנחנו מתחילים לדבר על בעצם שלא רק שהמוסדות האלה טובים, חשוב לשמור עליהם ולהגן עליהם ולמנוע כל השינויים.
אז בדרך כלל כמעט שאנחנו מגיעים להיררכיות חברתיות, והרבה פעם להיררכיות של גזר ועצמי. בימין הקיצוני מאוד מאוד חשוב לשמור על היררכיות גזעיות, איזה נמצא למעלה נמצא, וגם על היררכיות פנימיות. נשים תמיד חייבות להיות גברים, שחורים תמיד חייבים להיות קופים לבנים, הנצרות, אסלאם, יהדות, תמיד בעזרת אנחנו מאמינים, תמיד חייבת להיות למעלה, והמוסדות שמקדמים את האמונות האלו, בדרך כלל הכנסייה, לאום ואליטות הקיימות, מאוד מאוד חשוב שהן ישרדו, שהן נמשו, שהמודו מנהנתיות, זה המבוא לאמונה שבימי קיצוני. עכשיו, המוסד מפתח של ימי קיצוני הוא מצד שנקרא הבחנת הידיד יריב של בחור בשם קארל שמיט. קארל שמיט הוא אידיאולוג, משפטן, פילוסוף גרמני, בתחילת המאה ה-20, נורא מפורסם כי הוא זה שבסופו של דבר הרג את הדמוקרטיה הגרמנית בשנות ה-30, במקרה משפטים ידוע בשם פורס הקונטרה רייך, ואחר כך הוא בעצם זה שנותן למפלגה הנאצית את הצדקה להשתלט על גרמניה. ההבחנה שלו היא בעצם נורא פשוטה. פוליטיקה היא משחק של סכום אפס. מי שמחזיק בכוח פוליטי שולט לנו על הגורה, שאתם הולכים, יכול לפגוע בנו בדברים שהכי חשובים לנו. ספציפית אצלו באמת כנסייה אצולה ולאום. אסור לנו אף פעם להתפשר עם הצד השני, אסור לנו אף פעם לאפשר לו לעצמת בכוח פוליטי. כל הפוליטיקה העולמית מסודרת אך ורק על פי שני צדדים. מי שאיתנו ומי שנגדנו, אין אמצע, אין פשרה. ואין גם אידיאולוגיה יותר מדי מעבר לזה. מאוד יכול להיות שאנחנו נסכים עם הצד השני על האידיאולוגיה כמו תיסוד, מאוד יכול להיות שנסכים איתו על עמדות מוסריות, לא יכול להיות שנגיע מאותו מעמד כלכלי או חברתי, אבל ברגע שהם שייכים למפלגה אחרת, ברגע שהם שייכים לצד השני, זהו, הם האויב שלנו וצריך להשמיד אותו. זו הבחנת הידיד יריב, מאוד מאוד בקצה המזלג. מעבר לזה, עוד אדם שמאוד מאוד תרם לבנייה של אידיאולוגיה יהודית קיצונית, זה אל דוצ'ה, בניטו מוסוליני. מוסוליני תורם את הרעיון של סגידה לכוח. באידיאולוגיה פשיסטית, האידיאולוגיה של מוסוליני הוא האבי שלה, כוח הוא הדבר האלימות. הם לא רק יסוד שצריך לעזר בו כדי לבנות החברה האוטופית שלנו, זה היסוד המרכזי של החברה האוטופית שלנו. מי שלא מפרד, מי שלא אלים, מי שלא חי בחברה אלימה, חברה שהיא לא כל הזמן מקדמת בחזקים ביותר, היא חברה מתנוונת, היא חברה שתמות. אתם ודאי מכירים בטח תמיד מהאינטרנט, הארדמן בואו נתחיל באמת מספרות שהיא ממש פשיסטית מובהקת, שאין ספק שהיא חוצה את הגבול. אנא הכירו את הספר משמר הריין של ג'ון רימבו וג'ון קארטמן. פלישת חייזרים לכדור הארץ. יש חייזרים מאוד מאוד רעים, הם טורפי אדם, בלתי אפשר לעצור אותם, הם פולשים לכדור הארץ. יש טכנולוגיה שמאפשרת לנו להחזיר את כל הדור של מלחמת העולם השנייה לצעירות, כאשר הוא חי לחם את המלחמה. ומסיבה כלשהי, האנשים שהכי טובים בלעשות את זה, הם האס-אס. למה? כנראה כי זה הדעתם של הסופרים. עזבו שני שהאס-אס הפסידו במלחמה, אבל כאילו, איכשהו הם החיילים הכי טובים מהדור הזה, ולכן כל הספר בעצם על המאבק של החבר'ה הטובים, לפי הסופרים, להחזיר את האס-אס לגדולה. כל הספר, הפרק הראשון של הספר, בעצם זה דיון בין קצין אס-אס לשעבר לבין הקאנצלר של גרמניה, שבעצם מדבר על למה האס-אס היה טוב, ואיך הם היו בעצם החבר'ה. לא היו כאלה גזענים, ואיך הם רק אנשים ששירו את המולדת שלהם, ואיך הם רק היו נותנים להם מספיק זמן גם ליהדות יהודי באס-אס, כן, זה בעצם יותר ספר. זו בעצם הכחשת שואה רכה. זו בעצם אמירה, הנאצים לא באמת רעים, מה שקרה היה רק דוגמאות מאוד קיצוניות, אם היטלר רק היה יודע, הוא היה עוצר את השואה. כן, זה פחות או יותר את התגובה שלי. כשאתם בואו נסתכלים מהסופרים, אז יש לנו את ג'ון רימבו, סופר מדע בדיוני מאוד ידוע, יש לו עשרות ספרים, רובם די סתרה של צבא עורג חייזרים, צבא עורג ליברלים, לפי הצבא האמריקאי, זה די הסגנון שלו, ויש לנו את טום קארטמן.
לא הקאטמן הזה. הקאטמן זה קצור. הקאטמן בבסקו אלמיים שלו קצת מבריא. זה שני הסופרים שקצרו את הספר הזה. איזה שנה הספר? הספר מתחשב של 2000. עכשיו, יש ממש קוטג' אינדסטרי בפולפ פיקשן האמריקאי של ספרי ימין סלש ימין קיצוני, שהעלילה שלי נתקלות את כזו. זה אנחנו 20 דקות לעתיד. העולם סלש ארצות הברית, זה כמעט תמיד ארצות הברית במקום ספרי אמריקאים, ירד לתמיון כי הליברלים האלה. ואז בסופר, אז בא גיבור ימין, שהוא בדרך כלל חייל לשעבר, הוא מאוד נוצרי, איפה הוא בא ומפקד את העולם, הוא מאוד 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 נוצרי, בגדול. ובזה שהוא רק ליברלי. כן, זה, יש ממש קוטג' אינדסטרי כזו, בספרות האמריקאית, אנחנו לא נכנסים ממש לדבר עליה, בגלל כי נורא נורא לא משפיעה מבחינה תרבותית, היא ממש מוגבלת רק באמת לקבוצת האנשים האלו שם, והיא גם מאוד מאוד משעממת, זה שנורא חוזרים על עצמם, ומאוד מאוד לא כיף לקרוא אותם, אבל יש סופר אחד שמאוד מאוד חשוב שכן כתב ספר אחד כזה וכן לדבר עליו, וזה אורסון סקוט קארד, שאני חושב שאתם מכירים, יש מישהו שלא מכיר את המשחק של אנדר? טוב, בואו שאתה נדבר גם קצת על אלימות שחלק מאידיאל של סיכון המדיני, וזה מביא אותם לשני סופרים מאוד מוערכים, אחד מהם נחשב למשחק מהשימוש הקדוש במדע בדיוני, רוברט היינלין ואורסון סקוט קארד. אני בתור ילד מאוד נהנית מהספרים שלהם, אני עדיין נהנה מאוד מחלק מהספרים שלהם, אבל צריך לדבר על זה שיש להם המון בעיות. בואו נתחיל מהיינלין, כי הוא בגדול היותר חשוב ביניהם שבין שניהם. היינלין, כמו שאמרתי, יחד עם אסימוב ו... כן, בכלל. נחשב לחלק מהשימוש הקדוש של מדע בדיוני, עובד בדור שני של מדע בדיוני, אנשים שכתבו בשנות ה-40 וה-50 עד שנות ה-60. חלק מהסוף שלו ממש פורצי דרך וממש אבט, ממש שוברים מסכמות חברתיות. יש לו מסלול מאוד מורכב ומוזר לאורך ספקטרום פוליטי, משמאל קיצוני לימין קיצוני לאיזושהי עמדה ליברטריאנית מאוד מוזרה. אנחנו לא הולכים לדבר על החיים, לא הולכים לדבר על הספרות שלו. ספציפית אנחנו נדבר על שני ספרים מאוד מאוד חשובים שלו, אחד מופיע פה זה סטארשיפ טרופרס, והשני נקרא גר בארץ נוכריה. סטארשיפ טרופרס הוא ליטרלי בדיוק מה שתיארנו בהתחלה, מין האנושי פולש ל... פשוט פלישת חייזרים ברוורס, המין האנושי פולש לעולמות חייזריים, אנחנו עוקבים אחרי החיילים שפולשים לאותם עולמות, ששם בגדול נמצאים ג'נוסייד. למה? כי בגלקסיה רק החזק שורד, רק מי שיכול להוכיח עוצמה. ראוי בעצם להיות בעצמה, ראוי לקבל החלטות, ראוי להחליט לעבורה של אחרים, הבחנת היריב יריב, הספר. ואחד הגנת מהרצה הזה שהוא באופן לא עוקב אחרי הקמפיינים מהרחבי הגלקסיה, הוא עוקב אחרי הגיבורים של הספר בכיתת לימוד. הם יושבים בכיתת לימוד בעולם מאוחד, כל האנשים כולם אחד, שבה רק חיילים יכולים להצביע, רק מי שיש מישהו רוצה. למה? כי בזה שהוא מפתח לספר, רק מי שביצע אלימות למען הסביבה שלו, שהקריב את הקורבן הזה, הוא יודע מה הקרבה הראויה כדי להחזיק כוח פוליטי. כוח פוליטי צומח מתוך פני ההווה, ורק מי שהחזיק בהווה, יודע מה הקורבן שצריך לעשות, יודע שאתה צריך לצאת ולהיות אלים בחוץ, ראוי להחזיק בכוח. ליטרלי פשיסט. איינסטיין אגב לא פשיסט, אבל זה פחות או יותר הרעיונות שיוצאים מהספר הזה. רק אלימות מותרת, או רק אלימות מצדיקה כוח. בנדי ספר נורא בעייתי, אבל אני לא מקיף לקריאה, זה קצת חבל. ספר אחר שלו שאני רואה, שאני גם התחברתי אליו כשהייתי יותר צעיר, נקרא גר בארץ נוכריה, שעוקב אחרי ולנטיין, אחר כך נגיע את הסוף. אפשר לדבר? אתה בא את זה חזק? כן, אפשר לדבר? אוקיי, טוב? כן. נהדר. עכשיו, ספר נוכריה זה ספר שלו נקרא גר בארץ נוכריה, זה ספר שעוסק בעצם בדמות בשם ולנטיין, שהוא הבן האנוש הראשון שנולד על מאדים, חוזר לכדור הארץ, זה הופך להיות אייקון דתי, ואנחנו בעיקר עוקבים אחרי החיים שלו, אחרי היחסים שלו עם מבנה הכוח בכדור הארץ, שהספר הזה פחות בעצם בגלל הפוליטיקה שלו, ויותר בעצם בגלל היחס שלו לנשים. כמו שאמרתי בהתחלה, לימין הקיצוני יש בעיה מאוד קשה עם חירות נשית, יש להם בעיה מאוד קשה עם עצמאות נשית, וזה מפתיע בספרים של נשים שאנחנו לא לגמרי מבינים, זה אנשים שנוטים לכיוונה, לכיוון מוסכמות חברתיות.
בגר בארץ נוכריה בגדול אנחנו יודעים שוולנטין הוא אדם מיוחד בגלל היחס שיש לו, בצורה שבו משפיע אנשים סביבו. במהלך הספר הוא די פודס את עצמו הרמון, אנשים שמקיפות אותו נמשכות אליו באופן מאוד משמעותי. בעצם האירוע, האינסגניזם של הספר מתחיל מזה שאחות שסקרנית לראות אותו משחררת אותו מבית חולים צבאי, פשוט בגלל ההשפעה המאוד קיצונית שיש לו אנשים סביבו. וזה די נורא כזה בספר. וזה די נורא כזה שחוזרת עליו בספרים מהסוג הזה. נשים, ההצדקה לקיומן, זה שהן משחררות את הגברים, גברים, הכוח שאנחנו יודעים שהם חזקים בגלל שהם מאוד משחררים לאנשים. וזה נורא נורא בולט אצל היינלין, זה גם בולט בספר אחר שלו שנקרא אכזרי כהבנה. ואלמנטים שמופיעים אצלו, ואם אתם רואים אותם מופיעים גם בספרות אחרת, זה משהו שכדאי לשים לב אליו. בואו נדבר על עוד סופר שזה דברים האלה מופיעים אצלו, אוסן סקוט קארד. בניגוד להיינלין, אוסן סקוט קארד עדיין חי, עדיין כותב, הוא הדור הבא של מדע בדיוני, התרובה עבודה משמעותית שהוא עשה בשנות ה-70 וה-80, כולל את הספר שאנחנו נדבר עליו, המשחק של הנדלר. בשנים האחרונות הוא ימר הידוע שנמצא בגלל היחס שלו לקהילה הלהט"בית. אבל יש לו כבר בעיות שמופיעות הרבה לפני זה. עכשיו, המשחק של אנדר כביכול לא אמור להיות ההרצאה שלנו. בסופו של דבר בני אדם מתחרטים. אם יש לנו את העלילה, בני אדם, חייזרים, יש מלחמה, הספר מסתיים בזה שבני אדם מנצחים ומבטאים סינוסייד. השמדה טוטלית של המין היריב. והם מובלים למאבק הזה באמצעות אנדר ויגין, הגיבור האנושי השני של המזרח של המונדס גנטית, הגאון הצבאי הכי גדול בהיסטוריה האנושית. כביכול יש חרטה בסוף הסרט. אנחנו מגלים שבעצם החייזרים התחרטו באמצע המלחמה, אבל לא יכלו להתקשר איתנו, ואנחנו נשמענו אותם לחינם כשאנחנו נחיה ביחד. הקטע זה שהחרטה, אבל לא באמת. כאילו, הספר מייחס את זה כטרגדיה. השמדנו אותם, עצוב שהיינו צריכים לעשות את זה, אבל היינו צריכים לעשות את זה, כי ככה כשאנחנו יכולים להתפשט בגלקסיה, לתפוס את העולמות שלהם, כל העיות של הספרי המשך אפשריות רק בגלל שהשמדנו את הגזע החייזרי הזה. ואתה יודע, אנדר באיזשהו שלב אומר לנו, אני הצלחתי להשמיד אותם בגלל שהבנתי אותם, בגלל שהצלחתי להיכנס להם תחומך, בגלל שפיתחתי כלפיהם אמפתיה, בגלל שאני אוהב אותם, אני יודע מה החושות שלהם ואני יכול להשמיד אותם. אני השתמשתי באהבה שלי כאמצעי לעוצמה. עוד פעם, הדבר החשוב פה זה האמצעי לעוצמה, זה הדרך להשיג עוצמה, זה הדרך לנצח. זה יותר חשוב מהדרך, זה יותר חשוב מכל דבר אחר. אנחנו ניצחנו את החייזרים, בסוף הסיפור שלנו צריכים לעשות את זה. היינו עושים את זה בכל מקרה, רק זה עצוב. וגם פה יש דרך כלל יחס מודעת של נשים, זה קורה בעיקר בספרי המשך, והסדרה שנקראת סדרת הצל. הרבה מהעוזרים יש. אנדר לא מסיג ניצחון שלו לבד, יש לו הרבה עוזרים. בספרי ההמשך אנחנו מתמקדים באיך העוזרים האלה במערכות היחסים שלהם למשפחות שלהם. כמעט תמיד יש שם דמות שנקראת פטרה, שהיא אחת הגנרלים הגנרליות הכי יעילות של אנדר, שבמערכת ספרי ההמשך הופכת מאישה מאוד חזקה לאישה שצריך להציל. יש לנו גם חסרו הבעייתי לגבי התפקיד שלה בעולם, שזה ללדת ילדים. יש גיבורות אחרות בספר, כמעט כולם מקבלות איזושהי מידה מסוימת כזו אחרת של השפלה. לא דיברנו עדיין על זה שבעצם יש לנו פה גורל העולם בא בידי קבוצה של ילדים גיונים צבאיים, שקובעים את גורל העולם בזכות זה שהם כאלה גיונים צבאיים ולא בזכות שום דבר אחר. גם בנורא בעייתי, שוב, סיפורים מהחוזרים לעצמם, לא, אנחנו לקחנו גם שתי דוגמאות, אז זה מופיע בעוד המון ספרות נוספת. בעצם זה יד. בואו נסתכל על עוד משהו שאני רוצה לדבר עליו, וזה העולם הפנימי של מארוול. גיבור חזק רק בזכות הכוח שלו, התפקיד שלו להגן על המוסדות הקיימים מפני איומים חיצוניים, למנוע שינוי. אנחנו יודעים שהוא הכי גיבור, הוא השליט, הוא ראוי לשיטת, הוא הכי חזק, הוא ליטרלי מנצח את המתנגדים שלו בקרב אחד על אחד. זה ליטרלי העלילה של דאק פנתר. עכשיו, בחרתי דאק פנתר, ואני יכול לבחור כמעט כל גיבור אחר של מארוול. כל הגיבורים של מארוול אף פעם לא נאמר לנו שהם צודקים, למה הם צודקים. בסופו של דבר צודקים כי הם מנצחים. נכון שאנשים שמנצחים מושחתים לחלוטין, אולטרון, טאנוס, אנשים כל כך קיצוניים שאנחנו, אין ספק שכל דבר יותר טוב מהם, אבל מה מעבר לזה?
קפטן אמריקה בווינטר סולג'ר, הסרט השני שבעצם מגן על ארצות הברית מפני חדירה של נאצים לסוכניות המודיעין האמריקאיות. הסוכניות הנאצים או קיטלה, כפי שנקראים בעזה, בעצם משתמשים בסוכנות שילד, כי הם רוצים להשתמש בה כדי להתנקש או להשמיד על ארגונים חברתיים ופוליטיים אמריקאים שמתנגדים לראייה של הממשל הרביעי, וקפטן אמריקה מציל את הממשל האמריקאי מפניהם. הבעיה היא שהממשל האמריקאי עשה את הדברים האלה בפועל במציאות, גם מחוץ לארצות וגם בתוכה, חדר לארגונים פרטיים, לארגונים שעובדים במדינות זרות, והשתמש בהם כדי להפיל שלטון, ולהשתמש בהם, להשתמש בהם כדי לקדם את האג'נדה האמריקאית ברחבי העולם. קפטן אמריקה לא מגן על טוב, הוא מגן על אמריקה, הוא ליטרלי נקרא קפטן אמריקה. אותו נסחף לא הרבה יותר טוב, הוא פלייבוי שרק בגלל שמחה במשק לכל מי שרק ביקש. ונכון שאחר כך הוא חוזר בתשובה ומקים לעצמו צבא פרטי של חליפות על משק רק, הוא עושה את זה בשביל עצמו. הוא לא עושה את זה בשביל איזשהו אידיאל יותר, הוא עושה את זה לקבל מה שהוא מאמין לך. מה שהוא מאמין, מה שהוא חושב נכון. אם כי בסופו של דבר קופ וטוני סטארק דווקא יש לי נקודה רכה, כי אנחנו מגיעים בסיביל וור, הקטע של מי שראה את הסרט, הדיון על הסכמי סוקוביה, שבו טוני סטארק אומר, בסופו של דבר אנחנו צריכים שמישהו יפקח עלינו, אנחנו צריכים איזשהו פיקוח חיצוני, ולא רק בגלל שאנחנו הכי חזקים, מותרנו לעשות מה שאנחנו רוצים, וקפטן אמריקה ליטרלי אומר לו בדיוק להפך, אנחנו הכי חזקים, לכן אסור שאף אחד יפקח עלינו. זה לא בדיוק משתלב טוב עם תפיסה חברתית פוליטית של העולם, של דיון, של עולם שבו אנחנו יושבים ביחד ואומרים שכוח לא צריך להחליט מי צודק. קפטן אמריקה לא מקח מראש למה שהוא צודק, בגלל שהוא הכי חזק, אף אחד צריך לבקח עליו. חזרה לבלק פנתר, היריב של בלק פנתר, קילמונגר, בגדול רוצה להתחיל מהפכה. הוא ליטרלי רוצה להשתלט בווקנדה כדי לקחת את הסופר כלי נשק שלה, לתת אותם לכל האנשים השחורים באפריקה ולהתחיל מלחמת גזע. והסקטה של מלחמת גזע נשמע סך הכל די הגיונית. אפריקה היה בשלום דוקט, היא צריכה נשק כדי להתקומם נגד הדיכוי שלה. הוא ניתן לנשק. והסיבה היחידה שאנחנו חושבים שזה רעיון רע, זה חייב להתחיל מוגר אדם רע, אבל אנחנו זה לא באיזשהו דבר רעיון שלו, ושתם כי אנחנו מזמים. ואנחנו לא באמת רוצים מלחמת גזע שאנחנו צריכים להפסיד בה, כי אנחנו נהנים מהמצב הנוכחי שקיים היום. במיוחד אנחנו קהל אמריקאי. ובעצם הגיבור של הספר, של הסרט, סליחה, מנצח את העלילה של הסרט, לא בזכות זה שהוא צודק יותר, אלא בזכות זה שהוא חזק יותר. עכשיו, אנחנו חוזרים שוב שוב על האמונה הזו של מי שלא הייתי נגדי, מי שראוי להחזיק בכוח ומי שהכי חזק, אין כאן באמת שאלה של מי צודק. בעצם יש כאן שאלה, היא מובלת לתוך הסרט, אומרת מראש, אנחנו צודקים, אנחנו הקהל האמריקאי, כעסוקים על האמריקאים, שצופה בסרט, ואמריקה תמיד צודקת. לא בעיה. אבל אם אנחנו כבר נתחיל לדבר על קילמונגר, בואו באמת נדבר על חלק מהאנשים שהביאו אותו לעם שהוא חושב. המורשת של גגארין, שמאל קיצוני ברחבי הגלקסיה. אותו התחלה בואו נדבר על זה שיש הרבה מאוד מדע בדיוני סובייטי. ברית המועצות הייתה מקום מאוד מאוד פופולרי לבנות בו מדעים ולכתוב בספר מדע בדיוני, ואנחנו לא הולכים לדבר על זה בכלל, בעיקר כי הוא בא לתור גם ואני לא יודע רוסית. מאוד מעניין, מציע לכם לקרוא מי שיכול, אבל אנחנו לא הולכים להתעסק בזה בהרצאה הזו. במקום זה אנחנו הולכים לדבר על, בעיקר על שמאל קיצוני במדע בדיוני אמריקאי, ואנחנו צריכים להתחיל את זה שמדבר על מה זה בעצם שמאל קיצוני, מהאיש והזקן, קארל מרקס. עכשיו, לקארל מרקס יש אידיאולוגיה מאוד מאוד מורכבת, אנחנו כמעט לא הולכים לגעת בה. אנחנו כן, אבל ממש את קצה הקצה נתחיל לדבר. בשביל מרקס, מערכות חברתיות, מהיחסים בבני אדם מתחילות במציאות החומרית שבה אנחנו חיים. מציאות חומרית, הכוונה ביחסי הייצור כבסיס לפני חברתיים. מי עובד, מי הבעלים של אמצעי הייצור, מה הכלים של הייצור, איך אנחנו משתמשים בכלים האלה, אלה המרכיבים החיוניים מבחינת מרקס למבנים חברתיים. וההיסטוריה האנושית, שעתידה להסתיים בניצחון הכוחות היצרניים, בעצם היא כולה מאבק בין הכוחות היצרניים ובעלי השליטה, כשהמאבק הזה משתנה כל פעם מחדש.
אימפריה הרומית, זה המאבק בין הסנאטורים לעבדים, בימי הביניים, זה המאבק בין האצילים לאיכרים, ובתקופה המודרנית זה המאבק בין הקפיטל לפועלים. בדרך כלל, הקבוצה ששלטת עכשיו הייתה בעבר הקבוצה המדוכאת, שפשוט קמה ושינתה את הגלגל. והניצחון שלה בסופו של דבר, ההיסטוריה הגיעה לקיצה, כאשר הפועלים ייקחו את השליטה לאמצעי הייצור. המושג מפתח מכאן של למה זה, המייחסים האלה רעים, נמצא במילה ניכור, alienation, בתיאוריה של מרקס. הרעיון נורא נורא בסיסי. בניגוד לעבר, כאשר אנחנו עיקר עבד למען עצמו, הייתה תלות נורא ברורה בין העבודה שלו לאורך חייו, בעבודה במפעל, העבודה בשביל בעל הון, עבודה כמו מסכורת, היא עבודה שאני עושה רק ללחיות. אין שום משמעות לעבודה שלי מעבר לזה שאני מפעל המפעל, אני מקבל מסכורת, נותן כמה שעות, ואני יכול לייצר מסמרים, אני יכול לייצר נעליים, אני יכול לייצר מדפים, זה לא כזה משנה לי. בסופו של דבר אין שום קשר בין העבודה שאני עושה למציאות שאני חי, וזה די גרוע כשאני מבזבז 8 או 10 או 12 שעות בעבודה, כי זה אומר ש10 או 12 שעות מהעבודה שלי, מהחיים שלי, ביום לא מוקדשים אליי, הם מוקדשים למען מישהו אחר. אני מוותר על חלק משמעותי מהחיים שלי כדי לעבוד על הכלי, לטובת מישהו אחר, לטובת הצרכים והאושר של אדם אחר, של בעל האמצעי הייצור. וזה נהיה אפילו יותר קיצוני בתרבות המודרנית. תחשבו על זה שאנחנו חיים בחברה שהיא בעיקר חברה שמתמצאת על כלכלת שירותים. זה אומר שהעבודה שלנו היא לעבוד עם אנשים אחרים, ואם יש לנו ביקור בעבודה שלנו, אנחנו מגיעים לעבודה רק בשביל לעבוד עוד יום. מה שהיחסים שלנו עם אנשים אחרים זה עבודה שלא אכפת לנו ממנה. זה עבודה שהיא לא יצרנית, משום שלא תורמת לנו כלום. אני חושב שהדרך הכי טובה של זה היא פייסבוק, טוויטר, רשת חברתיות, שבעצם המוצר פה הוא המידע האישי שאנחנו מעבירים ברשת, לא איזשהו שמוכרים לנו, שירות שנותנים לנו. אנחנו המוצר, כשאנחנו מנהלים יחסים דרך רשת חברתיות האלה, האלינציה שקורית פה, אני חושב שקרו בינינו לבין עצמנו, בין המידע שאנחנו מעבירים לחברה. בסופו של דבר, הניכור מגיע למצב שבו אנחנו מתנגרים קודם כל לעצמנו. לפי אני בני מרקס, אתה גם הופך להיות חיה בתהליך הזה, כי הדרך השנייה חשוב לו, כשהוא נותן את כל הכוח היצרני שלו למען הראש של אנשים אחרים, זה שפשוט אוכל, ישן, מאמין צאצאים, הדברים שחיה עושה, זה כבר לא דברים שבן אדם עושה. כי כל הכוחות היצרניים שלך עוברים למישהו אחר. וכל מיני יחסים בעייתיים בין אנשים לבין עצמם, אנחנו מתנכלים זה לזה, אנחנו מתגמדים, אנחנו מתחילים להסתכל על אנשים אחרים כעל מוצר, שאנחנו צריכים לנצל, שאנחנו צריכים לעבוד. העבודה מנקרת אדם לעבודתו, ומפרידה בינו לבין אחר בני האדם. ודרך כלל לא מתגבר, זה בסוף הדבר, אם מהפכה לי מה, להפיל את בעלי ההון, משתלט באמצעי הייצור, איך מהפכה הזו יכולה לקרות גם באמצעים שהם לא אלימים, אבל לא מרקס ולא אף אחד מהמתכוון מאמין בזה. אומרים, הלוואי בזה היה נכון, בעלי אמצעי הייצור צריכים להתנגד, בסופו של דבר זה הסתיים הרבה הרוגים. וככה מרקס נכנס למדע הבדיוני. איפה אנחנו מוצאים שמאל קיצוני בספרות? בואו כבר נתחיל איפה אנחנו מוצאים שמאל. והתשובה היא בכל המדע הבדיוני. מדע הבדיוני הוא גם שמאל. הוא מתחיל מרוב היוצרים הראשונים, H.G. Wells, מרי שלי, רוב האנשים שחשבים למייסדים של מדע הבדיוני היו סוציאליסטים. והם הכניסו לתוך הרעיונות שהם יצרו, אישה חייזרים, מסע בזמן, רובוטים, הם בעצם הכניסו לתוך הרעיונות האלה רעיונות סוציאליסטים. ונורא קשה להפריד ביניהם ובין המוצר שהם יצרו. אני חושב שהדוגמה הכי קיצונית היא באמת רובוטים, שהם ליטרלי נועדו להיות אנלוגיה למעמד הפועלים. והניצול של רובוטים ומרד רובוטים, זה אנלוגיה לניצול של פועלים ולמהפכה קומוניסטית. ולכן כמעט כל ספרות שעוסקת ברובוט מוזיק, וזה בסופו של דבר חוץ מהאסימוב שניסה קצת בכוונה לשבור את המעגל הזה. טוב, יש לנו פה רשימה חלקית מאוד של מדע בדיוני שמאלני, ארקיין, בלייד ראנר, ווסט וורלד, כל הספרות סייברפאנק בגדול, הרשימה הזו היא מאוד מאוד ארוכה. אבל הספרות הזו לא מטיפה למהפכה אלימה. בואו נגיע למה שכן. הסיפור שאני רוצה לדבר עליו הוא סיפור שאני לא חושב שגם תורגם לעברית, אבל אחד הסיפורים הדעתי, האהובים עליו ביותר, הוא מאוד קצר, פחות מ10 עמודים, שנקרא Repent Harlequin said TikTok. אני חושב שהתרגום שלו זה חזור בתשובה ליצן פקד איש השעון. ליטרלי
חברה מאוד מאוד רג'ימנטלית, אנשים כאן חייבים לעשות כל עבודה עד הדקה על השנייה, יש את הטיק טוק מן שדואג שכולם יעשו בדיוק את הדברים על הזמן, על הדקה שהם צריכים לעשות, ויש את הרמקים שמחבל לו כל הזמן במאמצים. בדרך כלל עושה בצורה של כל מיני אפיינות, הוא מפזר גבולות, נושאים של פועלים כדי שהם יחליקו ולהביאו לעבודה, קורא צופרים כדי להפריע להם לעבוד, שכביכול זה לא מהפכה אלימה, אבל בפועל זה כן, כי הוא כל הזמן מפריע לחברה תפקד. הוא כל הזמן מפריע לחברה תפקד, הוא נגמר של ספר, התפקיד שלו זה להפריע לחברה ולפגוע בקיום שלה, להפוך אותה חזרה לחברה שמתחשב בבני אדם ולא במכונות, זה הסיפור. משהו שהוא ליטרלי באמת מהפכה אלימה, זה אלטר קרמה, סדרה שיש עכשיו בנטפליקס, בני אדם יכולים להעביר את התודעה שלהם מגוף לגוף, והתוצאה היא שהעשירים שיכולים לשכפל את המוף צעיר מחדש וכל פעם לחיות עוד ועוד ועוד שנים, מגדילים את ההון שלהם לנצח. עד כדי כך שאנחנו מגיעים למצב שבו כמעט כל ההון בעולם, כמעט כל הבעלים הנדבר וכל המשאבים, מוחזקת קבוצה מאוד מאוד קטנה של אנשים, שנקראים מתושלחים כי הם פשוט חיים לנצח. והאנשים האלה, יש טעמים שלפעמים נורא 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 נורא, נורא בעייתיים, בתור התחלה יש שוק שחור בגופי בני אדם, למתלווים ירצו איזשהו גוף חדש שאחד הם יכולים להשיג, זאת אומרת, רוצחים אנשים, מוכרים את הגוף והם מוכרים אותו למתושלחים האלה. זה לא באמת רצח, כי הרי הבן אדם שהרג לקחנו את הגוף, אפשר להעביר אותו לגוף אחר, אני אכפת מגוף הזה לגוף זקן שמת עוד שנייה, יש לנו עכשיו את הגוף הזה למכל המתושלח שלנו. ודבר שני, הסדרה הזו מאוד עוסקת בתעשיית המין באותו זמן, ואחד הדברים שמופיעים בזה כיצד בעצם אנשים בתעשיית המין מוכרים את הגוף שלהם באופן הכי ליטרלי שיש. אתה יכול להגשים כמעט כל פנטזיה, שאתה יכול כשיש לך מספיק כסף ומספיק עושר, כולל לך גם לרצוח מישהו כאקט מיני. וזה קורה בסדרה, וזה קורה הרבה בסדרה. והרי האנשים האלה קמים בתחילה אחר כך שוב, אז זה לא באמת רצח שהרגנו אותם, בהרבה מאוד אלימות. ואתה יכול לעשות את זה כי אתה מספיק עשיר, אתה מספיק כוח. והתשובה של הסדרה לך עוד עם האנשים האלה זה באמת מהפכה אלימה. אנחנו חייבים להשמיד את מה שנותן להם את הכוח הזה, את היכולת להתגלגל לגוף חדש, או את האנשים עצמם אנחנו רק יכולים. אבל בעיקר את הדרך שמאפשר להם להיות כל כך חזקים, את אמצעי השליטה, את אמצעי הייצור, את היכולת לגלגל לעוד גוף. זו הסדרה. אבל אותי יותר מעניין דווקא לדבר על ספר, סרט, שהוא לחלוטין קפיטליסטי באאוטבוק שלו, אבל איכשהו עדיין צריך לתלו מהפכה קומוניסטית בתוך העלילה, שזה רדי פרדואן. שחקן אחד מוכן, אנשים פה רואו את הסרט? סרט, גם וגם הסרט גם נכתב בכוונה כדי שיעקוב לסרט המשך, והוא סרט לא נורא קפיטליסטי. המטרה של הגיבור היא להרוויח לגיבור, להרוויח מלא כסף, כך הוא גם כך נראה שהוא ניצח, כי זה מה שהוא צריך להשיג בסוף. אין שם שום ביקורת על התהליך הקפיטליסטי, ההפך, התהליך שנותן לנו את הדברים שאנחנו רוצים. יש שם פרק שלם שמוקדש למוצרים שהגיבור אוהב. פרק נורא הזו שלו, פשוט רשימה של דברים משנות ה-80 שהגיבור מאמץ. ועדיין הספר מסתיים במהפכה הקומוניסטית. הניצחון של הגיבור קורה רק בזכות זה, קודם כל, מה קורה זה שיש לנו עולם בדיונים שבו, תובת מי שלא קרא את הסרט, קרא את הסרט, עולם וירטואלי, העולם נשלט על ידי חברה רעה שרוצה לכבוש את האמצעי השליטה בעולם הזה כדי שהיא תוכל לקרוא מפרסומות. ושיש שורה בסרט, שבה הנבל, בעל החברה, סרנטו, אומר אנחנו רוצים להגיע למצב שבו נוכל למכור 80% מהטווח הראייה של השחקן לפרסומות. לשלוט, כאילו לעשות, עד כדי כך לעשות אלימציה שכל מה שאתה רואה זה רק פרסומות ורק הצרכים שלנו. זה בגדול פייסבוק. ובעצם אנחנו מנצחים את העלילה בזה שהמוני השחקנים של העולם הווירטואלי, של האוויזיס, קמים על החברה הזו ומסתערים על המבצר הווירטואלי שלה ועוזרים לגיבור לכבוש את אמצעי הייצור. לפני מהפכה סוציאליסטית, והסופר, קליין, לחלוטין לא התכוון לעשות את זה. אבל האחיזה של סוציאליזם, של שמאל, במדע בדיוני כל כך חזקה, שגם כשאתה כותב ספר שהוא כולו מכתב הרצה על קפיטליזם בתרבות מודרנית, תרבות סליחה מודרנית, אתה מסיים אותו במהפכה קומוניסטית. עכשיו אני חושב שזה באמת, אני חושב שזה פשוט מעניין
מבולבל, זה משעשע בצורה קיצונית. אבל מה קורה כשאנחנו לא מצליחים להשיג את המהפכה? כשהעולם עדיין רע ואנחנו לא אוהבים את מה שקורה. אנחנו מגיעים לטרור. עכשיו, את השקופה הראשונה פה בחרתי באחד מהמימס האהובים עליי ביותר על סטאר וורס. The story of an orphan boy who becomes radicalized after a military strike kills his family. He is introduced into an ancient religion to join a band of rebel insurgents and carries out a terrorist attack killing 300,000 people. דיבור בעברית, הסיפור של מלחמת הכוכבים הוא סיפורו של מהרחבה שנהפך להיות רדיקלי בגלל התקפה צבאית. הרחבה שלו הצטרף לדת קיצונית עתיקה, השתתף בפעולת טרור והרג 300,000 בני אדם. כן, זו דרך אחת להסתכל על בעצם סטאר וורס, לוק סקיווקר. ולא סתם, כי דרך אגב, אחת ההשפעות לרבל אליינס, במלחמת הכוכבים, היא הביאה את קוני. ג'ורג' לוקאס היה חלק מהקאונטר קולצ'ר, שנות ה-60 וה-70, והוא די בחשב שהביא את קוני, שמלחמה באותו זמן בווייטנאם, נגד האמריקאים, יש איזושהי נקודה שהם צודקים בה. זו מדברת לדיון באלימות בסרטים. עכשיו, איפה אנחנו מצליקים אלימות? ברוב המקרים אנחנו מצליקים אלימות כשיש זרות ודיכוי בין אדם והמערכת החברתית הפוליטית שמסגרתה הוא חי. זאת אומרת, כשיש תחושה שהמערכת שאנחנו כרגע לא משרת אותנו, שהיא מדכאת אותנו, שאנחנו בגלל האנשים ששולטים, בגלל החברה שהחשיבה, אנחנו מאבדים שליטה על החיים שלנו, בגלל כל הדברים האלה זה מוביל אותנו לאלימות ואנחנו חושבים שהאלימות זו מוצדקת. לקחת חזרה שליטה בחיים שלנו ממערכת חברתית שלא תקשיב, כאן זה הנקודה שאנחנו חושבים שהיא מוצדקת, ומי שפחות או ניסח את התיקון הזה, זה סופר נורא נורא מעניין, דוקטור בשם פרנץ פנון, שבחייו האישיים מאוד מאוד נרתע מאלימות, אבל בדעותיו פוליטיות וחברתיות לא הפסיק להטיף לה, ואף הוא חושב שהיא הכרחית. עכשיו, פנון זה נורא מעניין, אני חושב שהוא לא מספיק מוכר. לצערי, את רוב הספרים שלו קשה להשיג בעברית, הוא כתב בצרפתית. יש לו שני ספרים נורא מאוד מפורסמים, אור שחור מסכה לבנה ואלובי הארץ. בגדול, פנון הוא איש שחור בתוך אימפריה קולוניאלית הצרפתית, אימפריה שמחלקת באופן נורא נורא מובהק את האנשים בין האליטה הלבנה והנכבשים השחורים. וזה בעצם הנקודת המוצא של הפנון מונה בפילוסופיה שלו. בשביל פנון כיבוש זר, דיכוי, זה משהו שלא רק קורה לסרח הפוליטית, זה מה שקורה לך כל הדרך תוך הראש. המטרה של חברה קולוניאלית, מציע לזה מפורש בעברת, זה לחדור לך לתוך ראש ולשכנע אותך שאתה שחור, או שאפילו, זה גם פועל לך גם נגד המדכאים, לשכנע אותך שאתה לבן. לא משנה מה אתה, לא משנה מה הזהות שלך, לא משנה כמה אתה רוצה להגדיר את עצמך. המטרה של חברה מדכאת, של חברה קולוניאלית, היא להכניס אותך לתוך איזושהי הגדרה מאוד מאוד ספציפית, שאתה לא יכול לפרוץ ממנה, וכל ניסיון לפרוץ החוץ ממנה, נתקל באלימות מאוד מאוד קשה. זו ההגדרה של פנון, זו הנקודת מוצא שלו. הוא אומר, במצב הזה אלימות לא רק שהיא מוצדקת, היא גם משחררת, היא חיונית. אנחנו חייבים להתחיל להגימה, אנחנו חייבים לא רק בשנוכל לשחרר אותנו מהעול הקולוניאלי, מהשלטון הזר, אנחנו חייבים פעולה אלימה כדי שנוכל סוף סוף לקחת חזרה את הזהות שלנו. אלימות היא כוח משחרר, היא כוח קטרתי. הוא אפילו אומר באיזשהו שלב שהוא ספטיפט היה מעורב במהפכה נגד צרפת באלג'יריה, ואיזה שלב אומר שאחוז הפשיעה באלג'יריה ירד כשהייתה מהפכה, כשהתחיל המרד האלים, כי האלימות מופנית עכשיו כי עכשיו אנשים שעכשיו לא יכלו להתמודד עם המצב שלהם ולכן הם פשוט פושעים כי הם היו חייבים איכשהו לשחרר את האגרסיות ואת הכעס שיש להם מהמצב הקולוניאלי. עכשיו יכולים לשחרר אותו מהפכה, אבל לא צריכים לשחרר אותו באלימות. אלימות במקרה הזה היא חיונית כדי לשחרור עצמי מדיכוי ומזרות שנכפית לנו מהחברה. מודיעות הרצאים שלנו נורא נורא משפיע על תנועות שחרור לאומי ברחבי העולם, במיוחד באפריקה וגם במזרח התיכון, בין היתר ראש פעמים עוד על אש"ף. ואני מאוד מקווה שבעל אחד קוראים את הספרים שלנו. אלימות נגד החברה. בואו נדבר בעצם על איך אנחנו רואים דוגמאות אלימות נגד החברה, כאילו זה פאקלה.
היא ראה את הסרט. עכשיו, מי הדמות הכי חשובה בסרט? הגיבור או טיילר דרייבר? כל זה ככה, מי הכי השפיע לכם? הגיבור או ברד פיט? הגיבור. עכשיו, נורא מאוד חשוב להגיד את זה, פרנקלין דווקא לא מטיף לאלימות, ההפך, אותו הממשל עם עצמי נורא נורא הרסני. אבל נורא נורא קשה להאמין לזה, כאשר ברד פיט, בשיא הקריירה שלו, בשיא הקריזמה שלו, אומר לנו שהבעיה שלך להרגיש שאתה גבר, היא לצוק למישהו מכות. וזה מייחס נקודה שהרבה מאיתנו מרגישים בחיינו שלנו. אנחנו הולכים לעבודה, אנחנו חוזרים לעבודה, אנחנו חיים על פי איזשהו תחביב חברתי שאנחנו לא יודעים כמו זה, ואנחנו מרגישים שכשאנחנו עובדים בתחביבים שלנו, בחיים הפשוטים של המשפחה שלנו, אין לנו דרך להביע את עצמנו. אין לנו דרך להגיד מי אנחנו. ואנחנו אנשים כל כך חלשים, ואומרים לנו הפתרון, זה טקסט בסרט, הפתרון הוא לקנות עכשיו, לצרוך, תקנה שולחן חדש מאיקאה. אבל זה לא פותר כלום, כי אנחנו עדיין מרגישים זרים לחלוטין לעולם שאנחנו חיים בו. וברד פיט אומר משהו פתרון, הוא לפוצץ למישהו את הפרצוף. זה סרט שלגמרי מקדם את האג'נדה ההפוכה ממה שהוא מתכוון לקדם. אני חושב שזה נורא מעניין. אני אישית חושב שצריך לדבר עליו יותר. אבל כן, זה לגמרי סרט שאומר, או לפחות הטקסט שהסטארטיק אומר, אם אתה זר, לפעמים אלימות ידיך היחידה, אף אחד לא מעניין את זה. זה לבנים, אז לא, אבל... טוב. בוא נדבר על משהו קצת יותר שבו אנחנו נפגשים באלימות כדרך מיוחדים, כפשוט אלימות. כל הפורט עושה את הג'וקר, אני מניח. מי אהב פה את עושה את הג'וקר? אני רואה שאני מעט אלימות. ג'וקר סרט שאני נורא לא אוהב. עכשיו, זה הג'וקר, זה הג'נסיס של הג'וקר, מי שתורא את הסרט, אבל הסרט נורא מתמקד בדמות שלו לפני שהוא הופך להיות הליצן שהורג את כולם, הוא מתמקד בדמות שלו כבן אדם סכיזופרני. עכשיו, חלק מאוד מהותי אבל מהסרט זה לא רק המסע של הג'וקר מאדם פשוט, פשוט התפרצות אלימה, אלא גם מסע של החברה. כי הסרט מסתיים בהתקוממות חברתית כללית נגד השירים של גותם. לא נגד השירים, סליחה, נגד המצב החברתי של גותם. כי גותם היא חברה נורא נורא מחולקת בין השירים לעניים ובין העניים שלא מסוגלים לשלוט על החיים שלהם, והסרט מסתיים בעצם בזה שהם התקוממות. אבל לא התקוממות סוציאליסטית כמו שדיברנו עליה קודם, שבו העניים לוקחים שליטה על זה הייצור, אלא פשוט העניינות שהמטרה שלה להשמיד הכל. השירים העניים סופי מכוניות, מכים אנשים סתם ברחוב, בחור הזה מוביל כמובן הכל, הוא מתחיל פשוט יורה במנחה, הוא מתחיל את כל הסבור שהוא יורה במנחה בשידור חי בטלוויזיה. למה כי הוא יכול? כי זה הדרך שלו להיות סיפור כאן. עכשיו, מבחינת פנון, אחרי שנייה פנון, פנון אומר לנו, מצב שבו אתה נשלט לידי גורמים שהם חיצוניים אליך, שהם אומרים לך מה לעשות, שהם מכתיבים לך את אורח החיים שלך, שהם ליטרלי יוצרים לך אישיות שנייה, אישיות חדשה שהיא לא אתה, אבל היא לוקחת לך שליטה על החיים, אישיות של השחור, אישיות של הלבן, אישיות הקולומנלית. זה סכיזופרני. ואיתו אני קורא לזה מחלת נפש. דרך אגב, מה פסיכיאטר. במובן הזה, אלימות סינונית חברתית, אלימות שכל המטרה שלה היא להרוס משהו, לא שינוי חברתי, לא לבנות משהו חדש, אלא פשוט להשמיד דברים. הוליווד התחילה בעשור האחרון איזשהו מערכת יחסים מאוד מבחינתי עצובה עם התהליך הזה, שרואה פשוט סרט אחרי סרט, במיוחד סרטים של גיבורי על, במיוחד סרטים על נבלים, הרי הרליפציה של נבלים, ג'וקר, בסדר להרוס דברים, בסדר לפוצץ דברים. אתה זולם, תוציא את הזמן שלך. תהיה, וזה לא משנה עכשיו, כשאתם מתכוונים זכת לחנך את הפוליטה האמריקאית, זה לא משנה אם אתה מגה או בלק לייבס מטר, אתה זועם, אתה מרגיש שהחיים שלך לא מצליח לקיים את מישהו שאתה רוצה אותם, לך תשרוף משהו, לך תשבור משהו, לך תהיה הג'וקר. אני חושב שונא את הסרט הזה בדיוק בגלל הסיבות האלה. אני שונא אותו יותר בגלל שהוא יחס שלו לבני אדם, שהוא אומר שהם בני אדם הם מאוד מאוד ציניים ואכזריים, ואין באמת שום פתרון חוץ מלשבור אחד את השני. אני חושב שהקריסה של כריסטופר נולן של הג'וקר בבטמן היא הרבה יותר מוצלחת. ואם אתם צריכים לפי מי שלא ראה את הסרט ורוצה לראות גרסה טובה יותר של סרט עם ג'וקר, הוא רואה את הסרט.
מילה על טרור. אנחנו ישראל, צריך לדעת מילה על טרור. עשיתי פה שתי שוטים, אחד מסתרת, אחד מהמציאות. השוט מהצד הימני הוא סרט שוט של הגארד מהעיתון גארדיאן הבריטי, והוא מראה לנו תמונות מהפיגוע בבאלי ב-2002. בתחילת שנות ה-2000 מהסדרה של פיגועים גלובליים, בתנועות מסונפות לאל-קאידה או התנועות אחרות שמקדמות אידיאולוגיה קיצונית. וזה אחד הפיגועים היותר קשים ביניהם, שמולי רק ל-9/11. מצד שמאל יש לנו תמונה של צלם, לא בדיוק כל כך טוב. בעצם עוסק בעולם שבו אין ילודה. האנושות הפסיקה את ילדים, אנחנו נוטוי 17 שנים אחרי הרגע הזה, והחברה שהתמודדה. ותכאורה אנחנו רואים לשאול את עצמנו, למה בחברה שבה כבר אין עוד בני אדם נוספים, יש כל כך הרבה אלימות? הרי נשמע לנו הגיוני שאם אין לנו עוד בני אדם שמגיעים לעולם, יוצא ככל אפשר לשמור על החיים של אלה שעדיין קיימים, של אלה שעדיין חיים. אני אומר, כרגע חיים אנושי המשאב הכי יקר שיש לנו, זה משאב מתכלה. אבל לא, כבר נכנסנו פה להיררכיה, יש ארגוני טרור, כמות הרציחות עלתה לשמיים, והסיבה לזה לפי הסרט, כי אנשים פשוט איבדו תקווה. אין להם שום דרך להתמודד עם המצב הזה, שאין לעולם הזה כבר יותר עתיד. אין ילדים, אין עתיד, כולנו הולכים למות, ואין לנו המשך. האנושות בדרך להיכחד, ואין שום דבר שאנחנו יכולים לעשות כדי להתמודד עם זה. ולכן לכל אורך הסרט שבו קלייב אוהן יוצא למסע לחפש להישאר האחרונה בעולם, הוא נקרא לשם פשוט באירועים אלימים, בטרור, במלחמות אזרחים, ברציחות. כי הזעם, חוסר האונים, התחושה שאנחנו כבר לא יודעים יותר מה לעשות בחיים האלה, שהדרך היחידה לתת לחיים שלנו משמעות היא לפגוע במישהו, היא איזשהו אקט של אלימות, היא כל כך all-encompassing שכל האנושות חווה אותה. ואני בדפנון, זה מה שמוביל בסופו של דבר בני אדם לטרור. זה מה שמוביל בסופו של דבר לא פתור לכלל גם לרצח ולאלימות פלילית. אלימות מתחילה בירוש, אלימות מתחילה בתחושה שאין לנו שליטה. וזה מופיע אצלנו הרבה מאוד בספרות של גיבורי על, זאת המצדקה לגיבורים. זאת הצדקה לבטמן, בסופו של דבר. בטמן הפך להיות ויג'ילנט אלים, כי אין לו שום דרך אחרת לפתור את הבעיה שהוא חושב אלימות בגודם. אנשים מקודם אלימים כי הם כולם מוגלים ואין לו שום דרך להתמודד עם האלימות שלהם. זאת הצדקה שחוזר להשאיר שוב ושוב. איפה דברנו קודם בהתחלה על בלק פנתר? הוא קילמונגר, הנבל, רוצה אלימות מלחמת גרילה כי אין שום דרך אחרת לפתור את הבעיה שלהם. אין שום דרך אחרת לפתור את הבעיה של אפריקאים, לפחות הוא לא רואה דרך אחרת. אז הוא חובר לליטרלי לאנדי סרקיס, שבגלל משחק בחור שהוא תומך באפרטהייד, ובשביל זה הם עושים להתחיל מלחמת גזע. אלימות כדרך חיים, כדי להתמודד עם ייאוש. עד כאן דיברנו עכשיו על אידיאולוגיות כפי שמשתתפות במחזרה, אבל אני רוצה שאתה גם, הטקה באמת חשוב לך, דיברת הזו, לדבר על אידיאולוגיה שחודרת לנו בלי שנשים לב, וזה מוביל אותנו בעצם לכותרת של ההרצאה שלי. הנאצים נגד חייזרים, הרייך השלישי בפנדום מודרני. דרך, אין כל כך הרבה מופעים של הרייך השלישי או של נאצים בכלל במדע בדיוני. הם רשעים מדי, הם מגעילים מדי, אין לנו המון דרכים להתמודד איתם בצורה שבאמת הם מועיל לעלילה, מועיל לגיבור, ולכן הם מופיעים איתי מאוד רחוקות בספרות. אני אישית מכיר רק ארבעה ספרים סלש סרטים שהם מופיעים. על הראשון כבר דיברנו ממש בתחילת ההרצאה, משמר רן, שהוא סיפור סוציאליסט, שהוא סיפור פשיסטית. סרט אחד שלא מופיע פה נקרא מלחמת הגזע,
זה ספר של חיזרים שכתב סופר בשם הנרי טרוטלברג, ושני צורות שאני מאוד מאוד אוהב, אחת נקראת איירון סקאי, זה סרט שלוחי על פגישה של נאצים חיזרים מהחלל, מהירח, סרט נהדר, לא לוקח עצום ברצינות מדי, והשני נקרא לי איירון דרים, ששואל בשאלה, מה היה קורה עם אדולף היטלר במקום להפוך להיות דיקטטור מרושע, היה מהגר לארצות הברית וכותב ספרים על הלילה. שכחת את המדינה הייקה עשרה. כן, ספרות ספקולטיבית, זה היסטוריה אמיתית, משהו קצת שונה. יש את זה משהו, אבל רגע. היסטוריה אלטרנטיבית יש לשנה מאוד ארוכה שבה קורה נאצים מנצחים. אוקיי. נשאיר את השני בצד. עכשיו... אז אין יותר מדי התייחסויות לנאצים בספרות סמודי מדיוני, ודאי לא בספרות של עבר למה היה קורה בנאצים מנצחים במלחמת העולם השנייה, כי אנחנו מאוד אוהבים להתעסק בזה. אגב, סרט טוב, סרט טוב. אתם מוצאים ממליץ. בואו ניקח את הכוכבים, אבל בואו נראה מה קורה כשהנאצים כן נכנסים לנו כדי שנשים לב. במקרה הבוחן נראה לי הכי מובהק הוא מלחמת הכוכבים. תמונה למעלה. שוט סטיל מסרט נורא מפורסם, סרט המולה של הרייך השלישי שנקרא עצמם ארצון. הסרט תיעד את המפגש פסגה העצום של המפלגה במירנברג ב-36. וכל המטרה שלו להציג את הנאצים כחזקים, כבעלי עוצמה, כמאוד מפחידים, ככוח שאי אפשר לעצור אותו. כל מיני מחלות, כמו אימפריה, מלחמת הכוכבים. יש לנו שני הסרטים האלה מאוד דומים, ולא סתם. ג'ורג' לוקאס בנה את הבסיס של האימפריה במלחמת הכוכבים על איקונוגרפיה של הרייך השלישי. הרייך השלישי בכוונה אמור להיות מפחיד, בכוונה אמור להיות נורא חזק ובלתי מנוצח. גם האימפריה אמורה להיות ככה. ובמחשבה של לוקאס, בגלל שהרייך השלישי הוא מדרשה, גם האימפריה תמיד צריכה להיות רשם. זה חיבור נורא נורא ברור בשבילו. זה כאילו, תסתכלו על העין, איך זה כאילו את הקסדה של דארת' ויידר, כדמי הבסיס שטרן, של חיים של הרייך השלישי. הנאצים והאימפריה אמור להיות אותו דבר, אימפריה אמור להיות literal space nazis. ולכן זה מאוד מאוד מדהים אותי כשמעריצים של סטאר וורס מתרשים ככה. למי שלא מכיר, אלה חבר'ה ששייכים ללגיון ה-501. הלגיון ה-501 הוא מועדון המעריצים הרשמי של סטאר וורס, השנה הם פתחו סניף בארץ, ובדרך כלל מתלבשים כמו סטאר וורס. אני מתלבשים כמו סטארטרופס. ה-501 ספציפית נקראים על שם הלגיון הפרטי של דארת' ויידר, שני החיילים שבאופן פרטי סרו למרותו ועזרו לבצע את כל הפשעי מלחמה שהוא מצא ברחבי הגלקסיה. הם נקראים בקאנון ויידר ספייס, האגרופים של ויידר. עם האימפריה לרייך השלישי, אז ה-501 הם בגדול אס-אס. ונורא בעייתי שהם האייקון מספר אחת של מלחמת הכוכבים. עכשיו, אם אני אבקש מכם לזמזם צלילים מלחמת הכוכבים, מה אתם כנראה לזמזמו? אימפריאל מארש. האיקונוגרפיה של הכוכב באופן ישיר מהרייך השלישי, ושכל המטרה שלה להאדיר את הרייך השלישי, להציג את הרעים כאנשי כוח שבלתי ניתן לעצירה ככוח גדול, כל יכול, האיקונוגרפיה שנבחרה בקפידה על ידי היטלר והמשרתים שלו, הפכה להיות איקונוגרפיה שאנשים מאוד מאוד מעריצים ורוצים להתנדש כמוה, מאוד מתחברים אליה, מאוד רוצים להיראות כמוה, ואפילו שאצל ג'ורג' לוקאס החיבור היה נורא נורא ברור. אימפריה רשע, רייך שלישי רשע, זה לא כזה ברור היום. למעשה היה אחת סדרות ספינוף הכי ידועות של מלחמת הכוכבים, אימפריית קלונוס ועוקבת אחרי החיילים האלה. אחרי המלחמות שלהם, אחרי ההרפתקאות שלהם. והיא אומרת, האנשים האלה היו אנשים טובים, האנשים האלה כשהם ביצעו את משנה מלחמה שלהם אחר כך תחת ויידר והקיסר, הם לא רצו לעשות את זה. הם עשו את תפקידם, היה להם שבב במוח שהכריח אותם לעשות את זה. הם סך אנשים טובים שפשוט היו תחת פיקוד רע. הם זוכרים את הספר הראשון שדיברנו עליו? ישמע הרעיון ומה הוא אמר לאס-אס? אבל
הם ורמאכט, הם לא אסס. כן, זה לא קלון וטום קלון כל דבר. טוב. בואו נדבר קצת על פנדומים נוספים, שהם נורא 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 בהקשר הזה. וורהמר 40K, מי מכיר? קתוליק ספייס נאצי, זה אומר משהו לאנשים פה? טוב, למי שלא מכיר, וורהמר 40K עוסק בגלקסיה בעוד 40 אלף שנה. המילה משהו בשנת עדי קיסר זומבי שיושב על שולט עם שליטה מוחית על המין האנושי. יש לו אינקוויזיציה מאוד רצחנית שאוהדת כל דבר שהוא שונה ורע. הצבא שלו מנהל קמפיינים של רצח עם ברחבי הגלקסיה. יש דת קיסרית שאסור לסטות ממנה. יש קומיסרים בכל גדול של הצבא שהורגים את כל מי שמהסס או כל מי שמתי לספק בפקודות. ואין לכם מה טובים. זה נראה, לא עד כדי כך עזוי. ספציפית פה התמונה היא של כל אחד מהגדודים שהם נורא נורא פופולריים בקרב הפנדום, שנקראים The Death Corps of Clay. עם השם והתמונות מאוד דמוקרטיות. וכן, עכשיו, לשחקנים, וואו מפות כזה משחק מנטורות, אנשים נכנסים הולכים לכל מיני הובי שופס, ובעצם נלחמים בחמצאות, לחברה שמנהלת המשחקים האלה, גיימס וורקשופ, יש בעיה נורא רצינית של נאו-נאצים שפורצים מהתחרויות האלה ומבושים במדים של הרייך השלישי. היה מקרה נורא מפורסם בספרד לפני חצי שנה, שאנשים סרבו לשחק מול בחור שהיה לבוש במדים של האס-אס כל התחרות, ואמרו להם, אתם חייבים לשחק מדו זה פורמט של התחרות, וברור למה הסיפור הזה מושך את האנשים האלו. תראו איך הם נראים. והנושא את משחקי מחשב. ספציפית התמונה שלקחתי היא לא ממשחק שיש בו נאצים, אני כבר מושבים בקיסר, אבל היא כמאוד ווקלת בגלל מראה, שבבירור מבוסס שוב על מדים של ורמאכט. אבל יש משחקים שהם כן מבוססים ספציפית על זה, יש משחקים של היסטוריה אלטרנטיבית, שבהם אתה משחקר או משחקים שלא יסוד על זה, אתה אומרים שוטרים, אתה יכול לשחק את הרייך השלישי, מפוסט לך כל הדיודי. Company of Heroes. כן, וולפנשטיין, אתה לא יכול לשחק את הרייך השלישי, מאוד פופולרי. יש פה אנשים שמשחקים במשחק Hearts of Iron IV. Hearts of Iron IV, משחק היסטוריה אלטרנטיבית, אתה יכול לבחור את אחת האומות שיש פה מלחמת העולם השנייה ולהוביל אותה לניצחון, האומה הכי פופולרית לרייך השלישי, שליש מהשחקנים. עכשיו, אף אחת מהדוגמאות שנתתי עד עכשיו, ממלחמת כוכבים ועד משחקי המחשב השונים שנתתי כדוגמה, לא באמת מקדם את האידיאולוגיה של הרייך השלישי. במקרה הרע, כמו נניח במשחקי המחשב שאתה משחק את הנאצים, האידיאולוגיה, אנחנו סוג של מדלגים מעל האידיאולוגיה, מדלגים מעל הפשעי מלחמה, מדלגים מעל ההיסטוריה. אנחנו אומרים, זה עכשיו אנחנו משחקים חייל פרטי שלא עושה שום דבר, לא מקיים פשעי מלחמה. או אנחנו משחקים את האומה במבט על, אנחנו לא אחראים לשבילה, אנחנו לא באמת מבצעים שום, אנחנו לא מכירים שום מחנות לקוז. אבל אנחנו כן עושים איזשהו שיעור קו שזה בסדר לקחת את הצעד הראשון הזה לכיוון ההיבליטציה של הרייך השלישי. והדוגמה היותר בעיניי בעייתית היא באמת מלחמת כוכבים. כי הרייך השלישי לא בחר את האיקונוגרף שלו סתם. אם נחזור חזרה לדיון שהתחלנו ממש בהתחלה על פשיזם ועל הרצון לעוצמה ועל עוצמה הדברים שחשוב, להיות מפחיד, להיות חזק, להיות מעורר אימה ולחשוב שאתה מתאים את הנאציה, זה חלק מהותי מהאידיאולוגיה. האיקונוגרפיה, הדמיונים, המדים, הדגלים, כל זה אמור להיות חלק מהאידיאולוגיה. אי אפשר להפריד ביניהם. אנחנו מפחידים וחזקים ולכן אנחנו המנצחים. ואי אפשר, כשנקרא להפריד את זה, זה נורא נורא בעייתי שהצורה שאנחנו מזהים את מה שהוא כנראה שפרנצ'ייז המדע המדיוני הכי פופולרי בעולם, אנחנו בעיקר מזהים או מזדהים עם האנשים שמבושים באיקונוגרפיה הזאת. ונאמר לי קודם שקלונוס עוסק רק בקלון טרופס לפני שהם הפכו להיות הרעים, אבל הם עדיין מבושים באיקונוגרפיה של הרייך השלישי. הם עדיין לבושים ממדים שנבנו על בסיס מדים של הכוחות צה"ל של היטלר. הם עדיין כשהם נעמדים בסרט בתיאולוגיית פריקוולס, כשהם נעמדים בשורות ומסדרים, זה עדיין מסדרים שמבוססים
על ניצחון הרצון, אלא עם כל האיקונוגרפיה שאני אקרא איקונוגרפיה. ובוודאי אף פעם לא אחראי למעשים הרעים שהם עושים. וזה החדרה שבה לפעמים האידיאולוגיות האלה חודרות לתוך דברים שאנחנו לא באמת חושבים שאמור להיות חלק מהם. ככה בעצם, על זה שאנחנו, האיקונוגרפיה, בזה שיש מסרים שהם חלקיים, שהם לא 100% אידיאולוגיה, אבל הם כן משתלבים את הטוב, סגידה לעוצמה, זרות, אלימות זה בסדר כדרך להוציא כעס. זה, אנחנו לא, אין כאן קידום ברור של אידיאולוגיה של מרקס, או של דוצ'ה, או של פנון, אבל כן יש כאן הסכמה מסוימת, אני לפעמים בלי שמתכוון, וזה בעצם השורה התחתונה שאני רוצה שתצאו את המרצאה הזאת. לפעמים, בלי שמתכוון, אם אנחנו לא מסוגלים לגנות אידיאולוגיות כאלה, אנחנו יכולים, ואנחנו כן מציגים את האנשים האלה ומה שהם חושבים, אנחנו גם נושאים איתנו הלאה את האידיאולוגיה שלהם ואת האלימות שלהם. חבר'ה, אני אשכרו גם, תודה רבה שהקשבתם. בזה שהוא מגיע מכה, כי הוא אומר, עד שכי הוא אומר, אני לא זכור נכנע מיד. אבל זה אנחנו... כן. בלק פנתר הוא אחד דברים שפחות מנסים להיכנס כוח לדברים, כי לפי דעתי הסרט של כל הפנתרון של מארוול, שהוא הכי מטיל ספק בגיבור טוב ובגיבור חזק, זה סיביל וור, ואני יודע שאתה מסתר. אבל עדיין, כאילו, עכשיו, בוא נזכור שבלק פנתר לא זכה להיות המלך של ווקנדה או המנהיג של ווקנדה באיך שום דרך מלבד זה שהוא הכי חזק. הוא הבלק פנתר, הוא דרך גם ירש את אבא שלו. זה עדיין איכשהו בסדר, אבל הניצחון שלו בסרט מגיע מזה שהוא מביס את היריבים שלו. לאו דווקא מזה שהוא הכי טוב. הוא זוכה במלוכה, ניתן יש דו-קרב אחד על אחד, ממש בתחילת את הסרט. בשום שלב אין באמת התמודדות עם הקטע של דיכוי, של בעיית חברתיות מבניות שקיבלו כיוונים הזה. כן, אז הסרט מסתיים בזה שיש מהספינה אחת, שתיים שנוגעות למקום בלוס אנג'לס, שבו מתחיל הסרט, שבו הם ניסו, ומשם הם מקבלים סיוע של, נותנים איזשהו סיוע הומניטרי. זה שיש מיצור התמודדות עם הבעיות של המבניות של גיבורי על, כן, יש פה, חד משמעית. ואני חייב להגיד שזה ניסו מערך. אבל המון מהבעיות שיש בתוך השנה הזו ממשיכות לתוך לתוך בלק פנתר. ואם אני אתן דוגמה אחרת שאני חושב שהיא נורא רלוונטית, אבל פעם דווקא לכיוון של פנון, ממש בתחילת הסרט יש איזשהו קטע שבו בלק פנתר והשוניות שלו, עוזרות שלו, איך נקרא להן? החברות שלו, כן, מסייעות לו לשחרר קבוצה של עבדים אפריקאים מוורלורדס כאלו אחרים. ויש איזושהי הסכמה שבשתיקה שיש להם איזשהו קשר. עכשיו, בכלל פנון זה היה היסטרי לחלוטין, כי למה אתם מתייחסים לכל אפריקה כאל דבר אחד? ולמה אתם מתייחסים לחוויה של אפריקאי אמריקאי בארצות הברית, וחוויה של אפריקאי, אפריקאי לאפריקה, כי אותה חוויה? זה דרך אגב עוד חלק של הסרט הזה. וכל האלמנטים האלה נבנים אחד מפני השני, ונורא נורא משטחים את האלמנטים של ניסיון לפרוץ מתוך הגבול של אתה הגיבור כי אתה ניצחת. ובסופו של דבר אין באמת כאן תשובה לטענה של קילמונגר. חוץ מזה שקילמונגר הוא אדם רע. אוקיי, הוא אדם רע, אבל כל מה שאמרת עכשיו זה נכון, אפריקה מדוכאת, אפריקה צריכה סיוע, למה ווקנדה שהיטלר יכולה לתת את הקוטב של כל העם, לא עושה את זה. הוא לא ניסה לעזור לאפריקה אף פעם, הוא ניסה לעזור לאפריקאים אמריקאים, שזה מה שאני הכי לא מבינה בטיעון הזה. עוד פעם, במקרה הזה זה כי התסריטאים שלו לא יודעים לעשות את זה. יש לך אנחנו נשתתלים לזה אחר כך, כי יש פה אנשים שרוצים לשאול שאלות, אני בשמחה נכנע לך, כן? כן, בסוף. אחרי הרבה מאוד קרב,
שלי, רק מהסרט, זה שווה איך לחדה להרגיש שלא להחתף מקום, אלא לחתוף. חושב מה גם. זה מה שאומרים. זה להרגיש משהו. כן. זה להרגיש משהו, כן. ולכן הוא צריך לחתוף את הרגיש, לא לתת. הסרט, העלייה שלהם, הם לחטוף מכות, אחר כך הם גם לתת מכות, בסופו של דבר מגיעים לטרור, אבל תמיד שאלות אותי, כי בסופו של דבר הדרך זה להרגיש משהו אלימות. עכשיו, בשלב הזה, כשאנחנו אומרים הדרך זה להרגיש משהו אלימות, זה לא באמת משנה אם אני חוטף מכות, נותן מכות, כי בשורה התחתונה מה שחשוב פה זה שאלימות שווה רגש. והשורה התחתונה היא שהסרט אגב לא מתכוון להגיד שאלימות שווה רגש, הוא מתכוון להגיד שזה מלכודת. זה לא נכון. אנחנו צריכים לסטות מהכיוון הזה. רק כשהגיבור מבטל האלימות זוכר בבחורה בסופו של דבר. אבל זה לא, זה נורא קשה לקבל את זה כשמישהו אומר לך שאלימות שווה רגש שאתה בריאותית. רציתי להעיר משהו על אורסון סקוט קארד. אני חושב שהוא חוטא קצת כמו סיפורה של שפחה, שהוא הופך את הסיפורים למזעזעים בגלל שהוא מספר אותם על אנשים לבנים. בעוד שלמעשה, הרי כל הקטע של חיילים ילדים קיים באפריקה מתמיד, ורואים את זה בסרטים שמדברים על זה. אז אני חושב שהוא כמו סיפורה של שפחה שמזעזע רק בגלל שהשפחות שם, לדעתי, רק בגלל שהשפחות שם הם לבנות ואנחנו יכולים להזדהות עם, עם דבר כזה שכאילו אנחנו מדיינים שיכול לקרות לנו. עכשיו, אורסון סקוט קארד בעצם מייצג שתי עמדות, גם את הימין הקיצוני וגם את השמאל הקיצוני, מתוך המזלגות שיוצאות מתוך, מתוך סיפורו של מתוך אנדר. כי הצל של בין זה ימין קיצוני סערורי שניסיון להשתלט על העולם ולהגיע לעולם מאוחד תחת פיטר, אוקיי? ולעומת זאת כל הקול המתים וכל הסדרה של הקול המתים זה שמאל קיצוני סערורי של סליחה שרצחנו אתכם, אנחנו מתנצלים, בוא נקים מחדש את העולם ובוא לא נערוב חיידקים. אז הוא, הוא מייצג שתי עמדות קיצון שמאוד מעניין להסתכל, כי אני לא מכיר הרבה סופרים שמביאים גם את זה וגם את זה בקנון שלהם. עכשיו, עושים קודם מאוד מעטים מהמוספנים. עכשיו, נקראת כן ילדים, חיילים, שהרי זה המוטיב המרכבי במשחק של אנדר. אני חושב שרובנו תפסנו את זה כמשהו שמדבר עלינו, כי הילדים עצמם מגיעים בכל העולם, סלים אחד אחד במחצים שנה עברו הרי מגיע מהמזרח התיכון. הוא מגיע מהמזרח התיכון. זה לא פרמלי. אלי, כן, סליחה. הוא מזרח, אני מתנצל. יש גם את יש שם בחור ש... יש שם פטרה שדיברתי עליה, היא נכון לבנה גם, והיא גם לבן. בעיקר, אבל שכן, יש כאן הרבה בעיה. כן, באמת יש כאן איזשהו קטע של זעזוע. הקטע זה שבתור ילד שקראתי את הספר, ועד היום כשאני חושב עליו, לא הזדעזעתי מזה שיש שם ילדים כאלמנט של מלחמה. אני לא יודע כמה, זה חלק הסובייקטיבי שלי. אני לא הזדעזעתי מזה שזה ילדים במלחמה, לקחתי את זה כחלק מהעולם, יכול להיות שזה עוזר אנשים אחרים, ואם כן, אני חושב שאתה צודק, שבאמת יש פה בעיה שאנחנו מזעזעים כאלה ילדים לבנים, ואנחנו לא חושבים יותר מדי על מה קורה באפריקה ששם זה קורה עד היום, שזה מוכר בין... הסופר מדבר על זה בעצמו, יש ספרים אחרים. עכשיו, וכן... כל שעת הצל, הסופר מבשל את זה. מבחינת הצל יש שם איזושהי פשוט מאוד קצרה, כשמדברים על מפתח חמטון, יש איזשהו דיון שאולי כן צריך לאפשר את זה, כי אז הוותיקים יותר של החברה, מי שהולך בכל מקרה למות, הם אנשים בני 20, ואז אותו משלוח גם לחיילים, כי בכל מקרה הרוח חיים שלהם מאוד מוגבל. יש שם הרבה דיון יותר מדי רציני. יש שם דיון. אני לא חושב שזה דיון מאוד מעמיק. יכול להיות שבספר הממש ממש ממש אחרון של הסדרה, שאתה עוסק בילדים של בין, עוסקים שם יותר, כי אני יודע שבספר הזה לא קראתי להם. אבל בעול קטע שבו אנחנו מגיעים לסוף הרשמי של הסדרה, לסוף החיים של בין, אין יותר מדי דיון לזה. יש שם המון דיון בניצול של הילדים עצמם, שחוזרים מבאטל סקול, והמדינות השונות נסות להפוך אותם להיות הגנרלים שיובילו את המדינה לכיבוש העולם. אדם לא יודע כמה יש דיון מוסרי בקטע הזה. עד כמה שאני זוכר מהספרים, זה מוצדק התנהגות נורא צפויה של המין האנושי. כי התנהגות אולי אפילו טבעית של המין האנושי. אני לא חושב שאף פעם יש ביקורת על זה שמסתמשים בילדים האלה כאמצעי למלחמה. בטח, הדיון
וואי וי, כמלחמת החייזרים יצרנו את הנשק האולטימטיבי, סופר גאונים צבאיים, מה אנחנו עושים איתם עכשיו כשנורא ברור שכל אחד הולך להשתמש בהם כדי לכבוש את העולם? כי זה המין האנושי. כי עוצמה. מה שאמרנו עכשיו, עוצמה חשובה בו. מאוד חשבתי להכניס את הסרט הזה לחלק האחרון. הוא באמת היה אחד מהפנומים האחרים שחשבתי לדבר עליהם. כן, זה נורא בעדי. למי שלא מכיר, סטארשיפ טרופרס יצא סרט קולנוע, גרסה של בעברית דרך כלל תרגמו את הגברים בחלל. כן, תרגום הגבור. ושם לוקחים את האלמנט של פשיסטים של ספר עד כדי הקצנה, עד כדי כך שליטרים מרגישים את החיים של המין האנושי, במדים של הריח השלישי. זה סרט פרודיה, לפחות הוא מייצר פרודיה על האידיאולוגיה של מדינת הספר, ובאמת יש בעיה נורא רצינית, שאני אמריקה, אף אחד לא מבין את הפרודיה. הסרט מאוד אנטי-מלחמתי, זה לא נורא מה שאתה אומר. הסרת הוא מאוד אנטי-מלחמתי. הסרת מאוד אנטי-מלחמתי, הרבה מאוד מהשמצו בו לא הבינו. זו הבעיה בסרט. עכשיו, אני מאוד אוהב את הורבן, יש לו סרטים נהדרים, אני מאוד אוהב את הסרט הזה בדיוק בגלל אלמנטים שהוא מאוד מאוד צוחק על האידיאולוגיה הזו, על הסרטי המלחמה. רובוקופ המקורי, סרט נהדר, אבל הבעיה בסטארשיפ טרופרס זה שבאמת המון אנשים צפו בסרט ולא הבינו את המסר. אפשר להגיד משהו? כן. אני חושבת שאתה לא התייחסת על הנושא, שקראת על הספרים האלה בעתיד, כאשר בעצם הקורא אמור להפעיל חשיבה בקורא. זה לא שאנחנו אמורים להבין את הספרים האלה כמות שהם ולקבל עליהם את האידיאולוגיה. צופה וקורא, צריך להפעיל חשיבה ביקורתית שהוא קורא את הספרים. אני רוצה להגיד שזה חטא מאוד חמור, בעיקר בכנס, כי אז אתה טוען שהקורא לא יודע להבין במציאות ודמיון. שהוא שם את השריון של הסטארשיפ טרופרס, והוא חושב שהוא באמת סטארשיפ טרופרס מהרייך השלישי. אבל זה כמו האשמה, באמת אני אומרת, זה מעטיר להגיד דבר כזה, כי קוראים יודעים להבדיל בין מציאות. זה כמו שתגיד לי, מרתי סרטי סלאשר, ילכו ויקחו את סכינים, זה ממש לא נכון. קודם כל, הרבה מהסרטים שלהם הם בעייתיים, כי הם מסרים שנמצאים בהם מכוונים לכיוון הזה. עכשיו, האם הקוראים צריכים לאמץ את המסרים האלה, זה לא סיפור אחר. מבחינתי הדוגמה שהבאתי עד עכשיו, במיוחד בחלק הראשון והשני של ההרצאה, נועדו, יש כאן הרבה פעמים כוונה מכוונת להכניס את המסרים האלה. עכשיו, האם הסוף קורה צריך להפעיל חשיבה ביקורתית? ודאי. האם הרבה אנשים מפעילים חשיבה ביקורתית? ודאי. אבל הקטע כאן זה שיש כאן גם איזשהו אלמנט שהסופר מכניס, וכן צריך לדבר על זה. עכשיו, חלק מהספרים האלה, כמו סטאר של טרופרס, כמו רדי פלייר וואן, מכוונים גם כלפי אנשים צעירים, כלפי אנשים בני 10, שלא אין להם עדיין ניסיון לפתח חשיבה ביקורתית. אם את מזכרת מזרקי מחשב במה שנראה יושב פה מאחוריי, זו בעיה שגם צריך לדבר עליה. ואם אנחנו עכשיו באמת רוצים לדבר על ההשפעה שלנו בחברה בחברה, ועוד שאני מסכים איתך שאי אפשר לעשות השוואה אחד על אחד, כן יש עלייה במתח, במיוחד שאנחנו מסתכלים ברשת, יש עלייה במתח, יש עלייה בקבלה של תמונות חיצוניים, יש עלייה באלימות ברשת. אני חושב שכן צריך לדבר עליהם, אם זה חלק מזה. אני פשוט מלכת, זה אפילו הגיע לארץ שהיו מלא חקיינים של הליצה המאית. הליצה המאית, טרור הליצנית. אין הבעיה, אבל לא הליצה המאית. הפסיכופת שעושה את המעשה, הוא הבעיה. אנחנו עדיין נוספיע, אבל זה עוד עוצר. אני חושב שאתם רוצים לשאול שאלות, אז אם אתם רוצים להחזיר את זה. כן, שואלים. זה מובן של הרבה מאוד מדהים על זה טרור מוצחקות. אני רציתי לשאול לגבי, היה לך הבחנה בין אלימות מוצדקת שיש לה משחזרה, לבין אלימות כמו שהתיארת בג'וקר, שזה בקורה של אנשים שהייאוש מביא אותם לעשות אלימות כללית, אחראית. אז, אני לא דפנון, כל אלימות תחת ביקוי מוצדקת. זאת אומרת, גם האלימות בג'וקר, והסרט ליטרלי אומר לנו, החברה התחתית, החברה החלשה, מדוכאת, זה חלק מהותי מהסרט עצמו, האלימות לא מוצדקת. אין כאן הפרדה. באידיאולוגיה הזו, בתפיסה הזו של אלימות, ביקוי מצדיק אלימות,
גם כאשר האלימות שלך לא באה לעשות שום חברתי, אלא באה לשבור דברים. ידעים, זה עדיין קטרזיס. זה הבדל גדול בין פנון למרץ. זה הבדל מאוד גדול בין פנון למרץ, כן. אין לי פתרונות, זה ממש פנון למרץ. כן, אבל זה אחרת, כי מרץ... כן, זה אחרת. למרץ האלימות צריכה להיות המטרה של המרץ. נכון. היה פה מישהו בחור שחקר, בחור חוצה סגולה? אני, כן. יש... אתה יודע מי זאת לינדזי איליס? לינדזי איליס. זה לינדזי איליס. לינדזי איליס. היא עשתה סרטון על הנאצים בקומדיות, כמו מל ברוקס. כן, ראיתי. והיא דיברה על איך שבקומדיות בדרך כלל קל להיות גם קומדיות שכביכול מעריצות את הנאצים באופן קומי. מספרים גם פה היטלר וכל זה. כן, קל יותר שהם לא יפלו לידיים של הימין, בגלל שקומדיות, גם כאשר הקומדיות כביכול אומרת, ומעריצה אותם, למעשה היא מעריצה אותם באופן מטופש ומגוחך, שרוב מי שמעריץ אותם באמת לא יכול לקחת את זה. כן, זה גורדע, מי ששמע, אז למה ימין הקיצוני לא מצליח לקחת בעלות על קומדיות כמו שאנחנו צריכים לקחת בעלות על דרמות? קומדיות כמו המפיקים, כמו אליקטטור, נעשה את השאפים, אליקטטור הגדול, זהו. והתשובה היא כי באמת הרי... קבוצות כמו ערך החישי, כמו פשיזם, חלק מהותי מהדעות של זהות חזקים, להיות מפחידים, להטיל אימה. אם אנחנו צוחקים עליהם, הם לא יכולים לעשות את זה, לכן הם לא יכולים לקחת בעיות על קומדיות, הם לא יכולים לקחת בעיות על פרודיות. איירון סקייל, לדוגמה, זה סרט שבו הם לא צריכים לקחת בעיות גם, כי הוא מציב אותם כמטומטמים. הם פחדנים, הם נורא נורא מרשים, ואז כשזה מגיע לרגע, הם נורא פחדנים, הם בורחים. כן, הדרך הכי טובה להתמודד באמת עם אידיאולוגיה קיצון זה לצחוק במיוחד, אבל במיוחד ימין קיצוני, כי אצלם פחד ועוצמה זה חלק מהותי. מה אתה בזה? אז אתה הראית הרבה דוגמאות לזה שכאילו אנשים נדלקים על אידיאולוגיות עם כאילו מדים וצבא, גם כאילו פייט קלאב וגם סטאר וורס. האם יש לך תיאוריה ללמה זה מה שנדלקים עליו? סטייל, פייט קלאב, וספציפית אני חושב כי באמת הרבה אנשים מרגישים ריקנות אחרי המודרים, וזה נותן איזושהי תחושה שכן שם פה כאן. למשל, פשוט גם ראפית מאוד כריזמטית. ספציפית לגבי סטאר וורס, שוב, המטרה של המדים האלה, של האיקונוגרפיה, היא להיות מאוד מגניב ומפחיד, להיות הצד המנצח, להיות הצד שאתה כולו רוצה לשאוף להיות חלקם. האיקונוגרפיה הזו מתוכנתת ככה, זה הרעיון שלה. שלטונות טוטליטריים רוצים לחדור אליך לכל אספקט של החיים שלך, רוצים להיכנס לתוך הראש. והם עושים את זה בין יותר שאתה הולך ברחוב ורואה את הבניינים שלהם, הם נורא גדולים ומשים, אתה רואה את החיילים שלהם, הם לבושים במדים שעיצב הוגו בוס ולמדים נורא יפים. וזה נורא מושך, וכשאתה בונה את זה הלאה לתוך ה... פנטזיה שלך, אתה בונה את זה לתוך מחד וחווים. בסופו של דבר, לוק סקייווקר, ההלבשה שלו לא מאוד מעניינת. הוא לבוש בגדול וחלוק. דארת ויידר הוא סייבורג רצחנים גדול, מרשים, שתופס את כל המסך. זה גם ג'יימס אייל ג'ונס, עם הקול הענק מאוד שלו, עם הגובה הענק שלו. זה דמות נורא נורא מרשימה. ולכן נראה לי שזה לא סיבה מאוד פשוטה למה אנשים נמשכים אליו. זה מי שאתה רוצה להיות. לא גדול. זה הפוך, מושיג אותם קראים, שפוסים את אלן מור אמר שהוא מוסדר מתעשיית הקומיקס כיום, כי תעשיית גיבורי העל מעודדת במצבה הנוכחית, מעודדת את הקוריאה הממוצע לאידיאולוגיה פשיסטית. מעניין אותי מנקודת המבט שלך, נגיד, בפרקריץ 3 לא פגיד וואטשמן עובדת, אלן מור דרך אגב הוא צעד בכל הדבר, הוא שייך דרך אגב לצד השני של גיבורי העל. חלק מאוד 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 כזה. עכשיו, זה לא תלוי, זה קומיקסים נכתבו מכל הכיוונים, וגיבור על אחד ששורד 50 שנה יכול להופיע במיליון ואחת דרכים. סתם דעתי הפרטית. אני מאוד אוהב את סופרמן.
הוא דיבור על האופניים. אני חייב לדבר על השם מרוול, אני מודה לסופרמן. למה? כי סופרמן הוא כל יכול, אבל כוח רעל האמיתי שלו זה לא זה שהוא יכול לעוף, להוריד בניין באגרוף, לראות לייזר מהעיניים. כוח רעל לו זה שהוא גדל בחווה בקנזס, וזה הפך אותו לאדם טוב, ויש לו לב טוב שלא ניתן להשחתה. זו הסיבה שאני מאוד אוהב את סופרמן. וכן, כאילו בויסקראפט, כך הוא נקרא במקרה על ידי המעריצים. ויש כל מיני קומיקסים שמנסים להציג מה הוא לא היה ככה. אחד הקומיקסים המפורסמים נקרא Red Sun, שבו סופרמן לוחץ בברית המועצות ומגדל לסטיילים, הופך להיות דיקטטור. ובגלל זה אני מאוד מתכזנך, כן, יש המון עיסוק כזה בתור קומיקס, The Watchmen, Vivor and Beta, ספציפית מדברים על זה, עוזי מנדס, שהוא כאילו הגיבור על הסטנדרטי, הוא ליטרלי פשיסט. ובוואטשמן, שהוא דווקא מרחיב קידום של מרחיב, זה מדע קידום של האידיאולוגיה הקיצונית השנייה, של מהפכה נגד השלטון הזר. ויפור ונדטה הוא אנרכיסט קיצוני שמנסה ליצור מהפכה של הפרטי השלטון עם המון הרוגים בערב, והוא הבחור הטוב של הסרט של הקומיקס. כן, זה נורא קיים בקומיקס הזה, וזה נורא משתנה לסופר לסופר. אני לא חושב דרך אגב שהכיוון הכללי של ספרות קומיקס הוא איזשהו כיוון ספציפי, חוץ מאיזושהי אולי סימיטציה של אלימות. כי גם מזה לאט לאט מסוגים, מחרבה מאוד מהקומיקס משום בטמן, כי הם עוסקים בלמה יש אלימות, למה אחד זה שהוא בעצם מכיר אנשים לא עוזר ומשפר שום דבר, זה חלק מיותר מהשיח בקומיקס. זה ודאי הרבה יותר נכון מה שאמרת עכשיו בעבר, אני אבל לא מספיק מכיר את התעשייה כדי באמת להגיד ממש דפינטיבי בנושא. שלוש הערות, קודם כל שאלתם מי הצודק ואמרתם שמי שחזק ומנצח זה נכון אבל גם מי שיפה. בלק פנת'ר הוא מאוד יפה, קפטן אמריקה הוא פשוט הופך מלמח קטן ומכוער לדמות כל כך יפה שרק שומעים אותו מדבר אתה מאבד פשוט ריכוז, אני מסתכל לא, זה הערה מאוד קריטית כי כל הסאגה הזאת עוסקת בנראות והנראות של הגברים היפים בצורה קיצונית כזאת היא מאוד משמעותית. דבר שני, הנושא של העידוד של האלימות, אני חושבת שהאלימות במציאות ואלימות באמת כמו שציינת שארצות הברית יצרה בוויטנאם, בצ'יל, באיראן היא גדולה פי עשרות מונים והתרבות רק אולי מדברת אותה, מקרינה אותה, היא לא יוצרת אותה, היא באה אחרי הרבה אחריה, מקרינה אותה, מאדירה אותה, הגלוריפיקציה של האלימות קיימת בתרבות המערבית מאכילס, תשאירו את שיר חרון הפוס של אכילס באיליאדה, זו תרבות מאוד אלימה, מאוד גברית. אגב, אני כאישה, רוב הדיבור הזה והעיסוק הזה ואנשים, אנשים, אנשים, הרוב, אני חייבת להגיד לך, לא מדבר עליה כמעט בכלל, זה שוב מעניין אותי, רואה את הצופה, אבל זה לא מדבר עליי באופן אישי. מעניין אותי הדיסטופיות של מרגרט אטווד, פי 800 יותר מתוחכם, מרובד, מעניין אותי. וזה תרבות, וואו, גברית. שוב, סליחה אם זה נשמע קצת פלקטי ושטחי, כי זה יודע לי בהערה בדיון עמוק, אבל שוב, אותי כאישה, אני, הדיון הזה, אנשים, התרבות הזה, אני הייתי מוסיפה אולי, סליחה עם זה, התרבות הגברית, הדיבור המיליטריסטי הגברי, שמאוד שם את התרבות הנשית ושאר המיעוטים. אז דיון של התרבות הפמיניסטית, התרבות מאוד מעניין, לצערי אני לא מכיר את הדיון הזה מספיק, אני לא קשיר לנהל דיון הזה. הוא נורא מופיע בשפות של פילוסופיה של תרבות מודרנית, פילוסופיה בשפה. יש כמה, יש לו המון המון דיון באמת, דיון מחקרי. אני לא מספיק מכיר אותו כלהיות קשה ומנהל אותו. אבל כן, אני חושב שזה מעניין, אני חושב שיש כאן נראות חשובות. מעבר לזה כן, גם חלק מהקטע של יופי שווה עוצמה, יופי שווה צדק, הוא אכן חלק מאוד מהותי מהזהות הזאת. מההצדקה, מי שיפה, מי שאוהב כוח. אחת הסיבות שאנחנו יודעים שהג'וקר הוא רע, זה מכוער. כן, זה חלק מאוד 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 מעניין. אני אומר לזה. כן, הרבה דברים.
כי כמו שנאמר פה כאן, כאילו אותם גברים, הם מספיק מוביל לסדה. בכלל, אני יכול לדבר על וונדר וומן 1984, אבל בכלל אני לא חושב שיש מספיק תוכן לדבר על זה. אני אגיד לך רק לך תוכן לדבר עליו, כאילו, הנגר גיימס היה מושלם בזה, הייתה יכולה לדבר על... הנגר גיימס... אני אומר דיסוטופיה מעניינת. אבל הוא משתמש באלימות בשביל לקדם הרפואה, אבל בסופו של דבר הוא נגד אלימות. זה בדיוק העניין, אבל אני לא מחזין משהו שאתה לדבר עליו. ספרים כמו הנגר גיימס שבעצם מבקרים את השימוש באלימות, אני בכוונה לא השתמשתי בהם, כי אני לא רוצה לקחת את כל מצג של אלימות אידיאולוגיה. אני ספציפית רציתי לצורך ההרצאה הזו לקחת ספרים של סרטים ומיגלות, שעורות האלימות חלק מהותי או חלק צודק. אז כן, ספרים כמו הנגר גיימס יש שם דיון על אלימות, אבל בספרות יש שם ביקורת. אני חושב שהביקורת מאוד חשובה, מאוד טוב שיש לה בספרות, אבל מבחינתי, מבחינת התוכן של ההרצאה הזו, אני דווקא רציתי לדבר על מקומות שבהם אין ביקורת אלימות, שבהם יש דווקא לפעמים הצדקה שלה. זה מבחינתי הדבר שצריך לשים לב עין, להכיר, לדעת, זה קיים. צריך לדעת מתי זה מופיע, בגלל זה לא לקחת דוגמאות כמו הרבה נוסף. תרשי זמן לעוד שאלה אחת, זה מחור שיושב שם בדיבות של מוקים. מעניין אותי לשמוע מה אתה אומר על אם ראית את הסרט החדש של בטמן בהקשר הפוליטי שלו, כי מצד אחד מציג את התומכים של הרידלר שהם כאילו קבוצת טרולים מהאינטרנט שעברו לדיגליזציה קיצונית ואנרכיסטית, והאלימות שהם מפעילים כלפי תושבי גות, אני מוצגת כמאוד לא מוסרית, אבל מצד שני, האלימות שהבטמן מפעיל כדי לעצור אותם, איך שכן מוסרית. כן, זה חלק מוקרי את הסרט. מאוד אמביוולנטי לגביו. מבחינת מסר אני חושב שהוא נתון על מולבל, שזה אחת הסיבות שאני מבינה לי לגביו. הוא באמת מאוד, עכשיו הוא לקח כמה אלמנטים שמתקיימים, וכל הקטע של הריד, של התומכים של הריד, זה מבוסס על תופעת הריד פי באינטרנט. תופעה של גברים אלימים שנורא, גם זו תופעה שאני הקיצוני, אלימות כמו שאני נגד נשים, אלימות וירטואלית, שמאוד רוצים גם להעביר את האלימות הזאת בפועל, במציאות היומיומית. בחור שביצע את הפיגוע בבאפלו לפני חצי שנה היה אחד מהם, גם בביקור שגם בחור שביצע את הסקול שוטאוט בוולדה לפני כמה שבועות. זו תופעה שבאמת קיים במציאות. ובאמת יש כאן בעיה מאוד קשה של ביקור. עכשיו, הסרט מנסה באיזשהו שעה בסופו של דבר לבין לגמה למשוחה הזו, בזה שבאת מצוף עוזר, שכל המפעילים למעלה לראש האצטדיון עוזר לפנות אותם, כי יש לו הערה שהאלימות שלו לא באמת חלק מהפתרון. אבל זה כן, זה חלק משהו, זו תופעה שרודפת את כל הספרות של דיבורי על בעצם היום הזה, אנחנו דיברנו על השם שהוא כאן, ונורא נורא קשה לברוח ממנו, כי גיבור אז בחור שהוא טוב כי הוא חזק, והוא מקדם את הסטטוס קוו בסופו של דבר, והסטטוס קוו לא תמיד עובד לטובת כולם. בסופו של דבר אתה מקדם את הסטטוס קוו, אתה צריך גם להצדיק את הסטטוס קוו, מעט מאוד מצטרפות גיבור היה עושה את זה. יש לי מה השאלה? אז זו שאלה אחת אחרונה? כן. בגלל ששמת את ניו וגאס כאן, אז האם הגעת לדמות שהיא בדיוק כזה בתפר בין להסדיק אלימות ובין להיות נגדה? יוליסס. האם הגעת אליה? יוליסס. זה באחד מהחוות, כי פשוט ממש בין לבין, וזה מאוד כאילו מראה את איך אדם יכול לבחור כך או כך. עכשיו, אני ממש בחרתי את פולארד ספציפית לתמונה מוניברלית. אבל דרך אגב, יש באמת דיון נורא מעניין פילוסופיות פוליטיות שונות, יש לך כאן, ומי שלא מכיר, זה משחק פוסט-אפוקליפטי שמתרחש בארצות הברית אחרי שואה גרעינית. ויש לו באמת דיון נורא מעניין בין כמה פלגים שונים, מנהיגים שונים שרוצים להנהיג את העולם אחרי החורבן. אחד מהם מייצג ימין קיצוני, הוא ליטרלי מנסה להעתיק את האימפריה הרומית, אחד מנסה להעתיק איזושהי היררכיה קואופרטיבית, יש איזושהי גרסה של דמוקרטיה, מהפגמים שלה. אבל בגלל הכובשת. למה, אתה משחק משחק. אני, כן, המשחק דרך אגב יכול לבחור. כן, נראה שרוב אנשים יכולים לנצח בזכות דמוקרטיה, חידוש הדמוקרטיה האמריקאית. וכן, מי זו זמות מעניינת, יש שם דיון נורא מעניין. אני לא שיחקתי מספיק במשחק כדי לעקוב אחרי בסוף, אני כן הגעתי אליו, אני כך שואל. אני... כמו זה גם פסיכולוגיה של מה קורה אחרי שאתה נחשף לאלימות, אחרי שאתה האמנת לאלימות ואתה רואה אותה בשטח.
חוטף מיין הלם קרב ממנה. זה אחד הגיונים יותר מעניין. עכשיו, פולאוט הוא דוגמה מאוד מעניין באמת, שהוא עוסק בכל השאלה של הדברים פעמים ומנסה באמת לעשות את זה באופן רציני, לא להחליק עליהם. בדיאלוגים. כן, בדיאלוגים. יש משחקים כאלה, אני חושב שזה משחקים עכשיו עם ז'אנר מצוין לעסוק בשאלות האלו. אפשר פשוט להחליק עליהם עד הסוף, וכאילו אנחנו שוברים את האויב, אנחנו מנצחים, אנחנו ארצות הברית, לכן אנחנו טובים. ואפשר גם לעסוק בין הקשבות המופיעות, במיוחד במשחקי תפקידים, במיוחד כי אתה הדמות, אתה משתתף באופן פעיל. אני חושב שמשחקים עכשיו הם מקום נהדר לעסוק בו בשאלות האלה. פולאוט של וגאס הוא מקום אחד הדמות היותר טובות לעיסוק בשאלות כאלו. אחת הדמות היותר גרועות באמת היא, כמו שאמרתי, Hearts of Iron 4, כי היא חלקים עם חלקים. יש צידו די ארוכה של מסתכלים עכשיו שכן עושים שאלה זאת מעניינת. באופן מעניין, אחד המסתכלים שעוסקים את זה שאלה נורא טובה עם וולפשטיין, האחד גרסה החדשה, אפילו עד נאצית משפעה מקינר. וטוב, ככה צריכים באמת לעצור, נגמר לנו הזמן. ואת מקווה שהיה צעדים מהאוכל. תודה רבה.